ממשיכים בסיפורי מעשיות של רבי נחמן, בסיפור ה-13, הסיפור על שבעת הקבצנים. ובעצם סיפרנו על, על הבן מלך שאבא שלו אמר לו תהיה שמח למרות שתרד במנוחה, והשני ילדים שהלכו לאיבוד ביער, פגשו את הקבצנים, ואז הם התחילו לחפש את עצמם ביער, בסוף הם מצאו את הקבצנים, כאילו הפכו להיות קבצנים, פגשו את הקבצנים ביער, ואז הם בעצם הפכו להיות קבצנים, ואחר כך הם התחתנו. מה שבעצם הסברנו, הסברנו שהחתונה של הילדים פירושו השכל של האחדות. כי הילדים האלה זה בעצם כל אחד ואחד, יש בתוכו את הילדים האלה. כי הילדים פירושו השכל הקטן והשכל הגדול שיש בתוך האדם, הכוחות המנוגדים. והחתונה של הילדים זה בעצם החיבור של ההפכים, שהכוחות המנוגדים באדם, כי בכל העולם תמיד יש כוח אחד חזק וכוח אחד חלש. כאשר הם משתווים, זה בעצם חתונה, כאשר הם מתאחדים, אין ניגוד אינטרסים, יש אחדות. עכשיו אנחנו ממשיכים. והתחילו לזכור החסדים שעשה עמהם השם יתברך בהיותם ביער. ואז בעצם בשעת החתונה, הילדים נזכרו בחסדים שקרה להם שהם היו ביער. מה זה מרמז? מה הכוונה? הכוונה היא שברגע שהאדם מגיע לשכל של האחדות, כי השכל של האחדות גם הוא, יש שם תהליך. מה זאת אומרת תהליך? מצד אחד זה בבת אחת. נגיד לדוגמה נישואים, או שאתה נשוי או שאתה לא נשוי, כן? אבל גם אחרי שאתה נשוי, גם עכשיו יש לך שנה ראשונה של נישואים, שנה שנייה, ואתה מביא ילדים, המשפחה מתרחבת וכו' וכו'. זאת אומרת, יש לנו את השלב הראשון שבו נופל לאדם האסימון של כל אחד, שזה פחות מרגע, שזה מה שנקרא תכלית הידיעה שלא נדע, שזה נקרא תשובה שלמה, שזה נקרא המקיף הראשון של עתיק הסתימה. פעם אחת הבנת שהכל אחד, עכשיו אישרת קו, עכשיו אתה כבר חי לנצח, ועכשיו אתה מתחיל לעלות מדרגה לדרגה בתוך האינסוף. ובעצם הם כבר התחתנו, הם כבר היו שמחים, אבל עכשיו בעצם מסופר לנו מה קרה להם בתוך האינסוף, מה בעצם היו החוויות שלהם בתוך האינסוף. ואני אחדד ואסביר את העניין. מדובר פה על שתי פרספקטיבות. מצד אחד אפשר לומר שהם בכל פעם חוו חוויה נוספת בתוך החתונה שלהם, בתוך האחדות של ההפכים. אבל הפירוש הזה לא יהיה נכון. למה הוא לא יהיה נכון? כי כאשר אתה מגיע לאחדות, אז אתה סיימת, אתה לא יכול יותר להתקדם. כי אם אתה יכול יותר להתקדם, אז עוד לא הגעת לשלמות. כאשר אתה מגיע לאחדות, סיימת את הכל. עכשיו, מה שגדל אצלך זה רק העוצמות של החוויה. כמו העניין של המים בים, ומלא הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים. רבי נחמן אומר שבעומק הכל יהיה שווה, אבל בעומק יהיה אצלך הבדלים. זאת אומרת, ההבדלים יהיו רק בעומק של החוכמה. אתה תגיע לאחדות מוחלטת, וההבדלים מהיום למחר, מה שזה נקרא הימים והזמנים שיש בעולם הבא, כי רבי נחמן אומר, יש סדר ימים ושנים גם מעל הזמן. גם מעל הזמן, גם שם יש יום, שנה, חודש, גם שם יש. אבל שם ההבדלים רק בעומק. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל הקבצנים, כל אחד מייצג בחינה אחרת, כל אחד מייצג שכל מסוים. ומצד האמת, כל השכל של כל הקבצנים זה בעצם אותו שכל. כי נגיד לדוגמה, נגיד הקבצן הראשון הוא היה מעל הזמן, והיה קבצן אחר שהוא היה מחוץ למקום, ומחוץ למקום ומחוץ לזמן, זה אותו בחינה, כן? כל הקבצנים הם בעצם קבצן אחד. והכל זה בעצם בחינות שונות של השכל שיש מעל הזמן ומעל המקום. זה בעצם, או נגיד לדוגמה בלי ידיים או בלי רגליים, זה הכל בעצם אותו בחינות. ובעצם הסיפור על הקבצנים, למרות שרבי נחמן מבאר את זה שכאילו בכל יום קיבלו מתנה אחרת, זה לא באמת בכל יום קיבלו מתנה אחרת. בעצם האמת, ברגע שהם מתחתמים, הם כבר קיבלו את כל המתנות של כל הקבצנים. כי ברגע ששני השכלים מתאחדים, כבר יש לך את הכל. ועכשיו רבי נחמן מסביר לנו את זה, את הסיפור, כאילו זה לקח שבעה ימים, כן? כמו נגיד בריאת העולם. אלוהים כאילו בריאת העולם בשבעה ימים. אבל לא בריאת העולם בשבעה ימים. אלוהים בפחות מרגע בריאת כל העולם. כי
כי כל הזמן כולו הוא בפחות מרגע, וזה קורה בכל רגע מחדש. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שכל הרעיון עכשיו של ה... מה שחידדתי פה, שברגע שהילדים התחתנו, רבי נחמן אמר, והיו שמחים שם מאוד מאוד, וגם החתן והכלה היו שמחים מאוד מאוד. ברגע שהילד והילדה התחתנו, המשחק הסתיים. הם כבר נשואים. עכשיו, רבי נחמן מבאר בעצם את החוויות שהיה להם מעצם החתונה, זאת אומרת, מעצם החיבור של ההפכים, של הניגודים של הכוחות השונים, עכשיו נבאר את התובנות, את השכלים, את החוויות שהיה להם בתוך החתונה. וכמובן, שכאשר אנחנו רואים שהם פגשו את הקבצנים, הכוונה היא שהם פגשו את הקבצנים שבתוכם. מה זאת אומרת הקבצנים שבתוכם? כי הקבצן העיוור, אחרי שכבד פה וכו', הם כולם כוחות שנמצאים בתוך האדם. ומצד האמת, כל הכוחות האלה זה בכלל כוח אחד. יש כוח אחד שהוא השכל שמעל הזמן, השכל של האחדות, שהוא כולל בתוכו את כל שבעת הקבצנים. ובשביל הסיפור, אז פרקו את זה לשבעה קבצנים. כן, אם רבי נחמן היה רוצה, הוא היה עושה 10 קבצנים. אם הוא רוצה 12 קבצנים, זה לא משנה, 30, 50, זה לא משנה. הוא לקח מספר 7 קבצנים, 7 ימי חופה, אמר בוא נעשה 7 קבצנים. אבל בצד האמת זה לא באמת משנה המספר של הקבצנים. לדוגמה, רבי נחמן יכל לעשות הקבצן שיש לו אוזניים משולשות. והיה קבצן אחר שהיה לו אף עקום. לא משנה, יכל לעשות להמציא כל מיני, או הקבצן אחר שהיה לו שיניים מזהב. יכל להמציא כל מיני קבצנים, כן? לכן לא צריך להתאפס פה לשבעת הקבצנים, אין עניין דווקא בשבעה. הרעיון הוא שיש שכל אחד, שכאשר הילד והילדה התחתנו הם כבר קיבלו אותו, ועכשיו בעצם יבואר לנו העניין, המהות של החתונה. רבי נחמן בעצם יבהיר את מהות החתונה ואת מהות השמחה שהייתה בחתונה. וכל הקבצנים הם בעצם קבצן אחד, זה בעצם הכוח בתוך האדם. של האחדות, שהאדם מגלה את הכוח של האחדות שיש בתוכו, ועכשיו נתקדם הסיפור. והתחילו לזכור החסדים שעשה עמהם השם יברך ובריאותם ביער. ואז האדם בעצם נזכר בכל מה שקרה לו שהוא היה ביער. מה זה ביער? ביער הכוונה לפני שהוא קיבל את השכל של האחדות. כי לפני שאדם מקבל את השכל של האחדות, הוא חי ביער. למה ביער? ביער יש חיות טורפות. האדם מפחד להיות ביער. זאבים, אריות, יללות. מאוד מפחיד לישון ביער. אולי מישהו יתקוף אותך, אולי יקרה לך משהו. יראות נפולות, מה שנקרא. והיו בוכים והיו מתגעגעים מאוד, איך לוקחים לכאן את הבטלר הראשון העיוור. ואז כאילו, הם אמרו, טוב, איך אנחנו עכשיו מביאים את הקבצן העיוור, איך אנחנו יכולים לפגוש את אותו קבצן עיוור שנתן לנו אוכל ביער, שהביא לנו לחם ביער. ותכף ומיד, בתוך שהיו מתגעגעים מאוד אחרי הבטלר העיוור, ענה ואמר, הנה אני, הנה באתי אצלכם על החתונה. זאת אומרת שחלק מהחתונה, המהות של החתונה, זה שהם פגשו את הקבצן העיוור. המהות של החתונה שהם פגשו את הקבצן אחרי, שהמהות, כל הרעיון של החתונה ששני הילדים מתחתנים, זה שאתה פוגש את הקבצנים. כי בלי לפגוש את הקבצנים, החתונה היא לא חתונה. אם אין לך את השכל של הקבצנים, עוד לא התחתנת. אתה עדיין לא נשוי, אתה עדיין רווק, אתה עדיין לא מחובר לעצמך. אתה עדיין לא מחובר לשכל של האחדות. ושימו לב למשהו שרבי נחמן כותב, ותכף ומיד, בתוך שהיו מתגעגעים מאוד, ענה ואמר הנני. מה זאת אומרת? רבי נחמן לא אמר, אחרי שהם סיימו לבכות, הם קיבלו את מה שהם רצו. רבי נחמן אמר, תוך כדי, בתוך, תכף, קודם כל אמר, ותכף ומיד, ודבר שני, שהוא מתגעגעים מאוד, והוא אמר, תוך כדי, בתוך שהוא מתגעגעים, הקבצן הגיע. מה זה אומר? רבי נחמן בשני מקומות כותב את זה, גם בליקוטי מוהר"ן, בתורה כ"א לפני רנ"י, וגם בסוף הסיפורי מעשיות, רבי נחמן כותב, נקרא פה טקסט, רבי נחמן כותב שיש שני סוגי שכל. רבי נחמן כותב שיש שני סוגי שכל. יש שכל מעל הזמן ושכל מתחת לזמן. רבי נחמן כותב את זה. הנה, ודה. זה בסוף הסיפור המעשיות מופיע, וזה גם מופיע בליקוטי מוהר"ן, למיטב זיכרוני, בתורה כ"א, חלק א'. ודע שיש שני שכליות, והן בחינת אחור וקדם. היינו, שיש שכל שמגיע לאדם לפי זמן,
וכל מה שנזכן ובא בימים יותר, הוא יודע יותר, מבחינת ימים ידבר, וזה השכל ובחינת החור שלא ביחור הזמן, כי לשכל צריך זמן. אבל יש שכל שבא לאדם בשפע גדול ובמהירות גדול בפחות מרגע, כי הוא למעלה מהזמן, ואין צריך שום זמן לזה השכל, וזה השכל הוא בחינת פנים, והוא בחינת יעקב, בחינת אמת, ובחינת מבקשי פניך יעקב סלע. מה שרבי נחמן כותב, שיש שני שכלים, יש שכל שבא לך עם הזמן, שככל שעובר הזמן אתה נהיה יותר חכם, ויש שכל שהוא בא לך בפחות מרגע. מה זאת אומרת פחות מרגע? כוונה היא פשוטה. בן אדם נגיד לא מבין איזה משהו, אז הוא לומד, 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 עכשיו הוא מבין, אז הוא מבין. זאת אומרת, הוא קודם למד, לפני הוא לא הבין, עכשיו הוא מבין. אבל יש שכל שהוא בפחות מרגע אתה מבין אותו. מה זאת אומרת פחות מרגע? כוונה, מה הכוונה מבין אותו בפחות מרגע? גם פחות מרגע זה זמן. פחות מרגע, רבי נחמן אומר, אתה מבין אותו מעל הזמן. מה הכוונה להבין שכל מעל הזמן? מה זאת אומרת שרבי נחמן אומר, יש שכל? שכשהוא בא לך, הוא בא לך בפחות מרגע אחד, אתה בפחות מרגע אחד מבין אותו. וזה גם מתחבר לנו לקבצן העיוור, כי הוא אמר שהוא כל העולם לא עולה אצלו אפילו כאלף עין. עכשיו, מה זה נקרא שכל שבא לאדם בפחות מרגע? הכוונה היא שהאדם מגלה שכל מסוים שהוא כבר ידע אותו כל הזמן. זאת אומרת, כי כאשר האדם מגלה שכל, אז בחוויה הסובייקטיבית שלו, האישית, הוא חווה לפני לא ידעתי ועכשיו אני יודע. נגיד בן אדם לא יודע איפה הוא רעננה, הנה רעננה שם, יש לפני ואחרי. אבל השכל של האין סוף, מה שטוב אצלו, שכשאתה מגלה אותו, אתה בעצם מגלה שתמיד ידעת אותו. זאת אומרת, זה מה שנקרא שהוא מעל הזמן, שהוא מתקן לך את הכל רטרואקטיבית, את כל מה שקרה בעבר הוא גם מתקן לך. זה מה שרבי נחמן אומר, שהעבירות נכללים באין סוף. רבי נחמן אומר, יום שאדם עושה תשובה, זה מעל הזמן. ואז בגלל שאתה מעל הזמן, אז אתה מתקן גם את כל הימים שעברו. כי אתה כאילו יוצא מחוץ לזמן, ואתה מתקן גם את כל מה שהיה, את כל מה שרואה ואת כל מה שיהיה. שכל מעל הזמן, הכוונה היא שהוא יותר מהר, הוא יותר מהר מרגע. כאילו, לא לוקח לו זמן להגיע. כי אם הוא בתוך הזמן, השכל הזה, אם זה שכל של ממד הזמן שלנו, אז לוקח לו זמן עד שהוא מגיע. אבל אם זה שכל שהוא מחוץ לזמן, אז אתה בעצם לא צריך זמן כדי לדעת אותו, כי אתה תמיד יודע אותו. כי הדבר היחיד שקיים בכל רגע, מה הדבר היחיד? כי הרגעים של הזמן משתנים. כל רגע יש משהו אחר. אבל מה המציאות היחידה בעולם שהיא אף פעם לא משתנה בשום רגע של הזמן? מהו הדבר, מהו הקונסטנט, מהו הדבר היחיד הקבוע בכל ציר הזמן? מה שיש מעל הזמן. המציאות שיש מעל הזמן היא אף פעם לא משתנה. היא לא משתנה עם זמן, והיא לא משתנה בלי זמן, והיא לא משתנה בתוך הזמן. כי מחוץ לזמן, לא, קיומה לא תלוי בזמן. עכשיו, ברגע שהאדם מגלה את השכל שמעל הזמן, הוא בעצם קולט שהוא תמיד ידע את השכל הזה. כי ידיעת מחויב המציאות פירושו לדעת את מה שאתה כבר יודע. כוונה להעצים את זה, כן? אבל הרעיון שאתה כבר יודע את זה, כי אם אתה לא יודע את זה, כי אם אתה תגלה משהו שאתה עדיין לא יודע אותו עכשיו, אז זה אומר שהדבר הזה הוא לא מחויב. ואם הוא לא מחויב, אז הוא עדיין לא אלוהים. הרעיון הוא שברגע שבן אדם לדוגמה מגלה את אלוהים, השאלה היא, האם גילית משהו שכל הזמן ידעת אותו? כי אם גילית משהו שלא כל הזמן ידעת אותו, או שאפשר לא לדעת אותו, או שיש מישהו שלא יודע אותו, אז עוד לא גילית את אלוהים, כי עוד לא גילית את הדבר המחויב. לגלות את אלוהים, להבין את אלוהים, לראות את אלוהים, להיכלל במחויב המציאות על ידי השכל, כך אתה נכלל במחויב המציאות, על ידי השכל. פירושו לדעת מה זה מחויב המציאות. תדע את הדבר שאותו אי אפשר לא לדעת, שאותו כולם יודעים כל הזמן, בכל מקום, בכל הזמן. זה נקרא ידיעת מחויב המציאות. ולכן, בתוך שהיו בוכים עם המתגעגעים, בתוך זה הם כבר התגלה להם הקבצן העיוור. ענה ואמר, הנני, הנה באתי אצלכם על החתונה. זאת אומרת שהקבצן אומר להם, תקשיבו, אני כבר נמצא אצלכם בחתונה, אתם לא צריכים, כאילו הם לא הביאו אותו מרחוק. זה לא שברגע שהם בחרו וחיפשו אותו, אז פתאום הוא הגיע מרחוק. אמר להם, הנה באתי אצלכם על חתונה, תקשיבו, אני כבר נמצא פה. אני כבר נמצא פה בחתונה, שזה מה שאמרתי קודם, שהמהות של החתונה זה בעצם ההתגלות של הקבצנים. כאשר האדם מגלה את השכל של הקבצנים, זה נקרא חתונה של שני הילדים.
ואני נותן לכם מתנה לדרשה שתהיו זקנים כמוני. מה הכוונה? שימו לב פה לנושא, כי בתחילה בירכתי אתכם בזה, ועכשיו אני נותן לכם זאת במתנה גמורה לדרשה שתחיו חיים ארוכים כמוני. שימו לב לנקודה שרבי נחמן פה מחדד ואומר, ואני נותן לכם מתנה לדרשה. מה זה מתנה? מתנה פירושו מתנת חינם. מתנה פירושו דבר שאתה לא עושה עבורו השתדלות. זה מה שאומר להם, קודם אני רק בירכתי אתכם בזה, עכשיו אני נותן לכם מתנה. מה זאת אומרת? קודם אני נתתי לכם לרצות את הדבר הזה, בירכתי, איחלתי לכם שיהיה לכם, ועכשיו אני נותן לכם את זה במתנה גמורה. מה המהות של העניין של המתנה? המהות, מה שרבי נחמן מבאר על החטא של משה רבנו. רבי נחמן מבאר שיש נשמה שהיא מסובלת בייסורים, ושכל סודות התורה מתגלים דרכה, ושמי שרוצה לזכות לביאורי התורה, הוא צריך קודם לעשות תפילה, כי רק על ידי התפילה נמשך התורה. ורבי נחמן אומר, אבל התפילה צריכה להיות ברחמים ובית החנונים, ולא בכוח הזרוע. כי משה הקע את הסלע, משה התגאה, הקע את הסלע, רצה, בא בכוח מצוותיו ומעשיו הטובים כדי להתגאות, והוא רצה למשוך את התורה, לקבל את התורה באמצעות הגאווה. ולכן הוא לא נכנס לארץ, לכן הוא לא זכה להגיע לארץ ישראל, לכן הוא לא זכה לחתונה של הילדים, הוא לא זכה למוחים שיש מעל הזמן ומעל המקום. אבל העניין הוא שרבי נחמן אומר, אתה צריך להתפלל על זה ברחמים ובתחנונים. מה הכוונה של העניין? הכוונה היא שהשכל שיש מעל הזמן, השכל הזה אתה מקבל אותו לא באמצעות כוח הזרוע. אתה מקבל אותו במתנת חינם, במתנה גמורה. כי המהות, ואני אסביר את העניין, המהות של השכל שיש מעל הזמן, המהות של השכל, המהות של החוויה שיש מעל הזמן, זה בעצם להבין שאתה לא עושה כלום. לא שאתה לא עושה כלום, שאין לך שום הוויה כלל. מה שבעוד כמה שניות אמר הקבצן העיוור, אמר, ואני אין לי שום הוויה כלל, אני בכלל לא קיים, אין לי שום הוויה, לא קיים כלל, כלל לא. אני זוכר ולא כלום, אני לא קיים בכלל. רבי נחמן אומר, הפעולה היחידה בעולם שהתרחשה בלי התערותא דילטטא, הפעולה היחידה בעולם שהתקרתה בלי שום השתדלות של אף אחד, שאף אחד לא יכול לקחת את הקרדיט שזה קרה בגללו, זה בריאת העולם. בריאת העולם, היווצרות העולם, אף אחד לא יכול להגיד, העולם נוצר בזכותי. איך נוצר בזכותך אם עוד לא היית קיים? המהות של בריאת העולם זה החסד חינם, החסד ששופע. מה זה נקרא חסד? חסד פירושו דבר שקורה ללא השתדלות. למרות שגם דברים רעים יכול להיות שהם קרובים לך ללא השתדלות. בכל מקרה, הראינו שההתהוות של הדברים היא נעשית מעצמה, מה שנקרא, נוצר מעצמו. והמהות של המתנה, השכל שמגיע לך מעל הזמן הוא שכל שמגיע אליך מעצמו. מעצמו נשפע עליך, נשפע על האדם במהירות מעל הזמן. למה? כי אם השפע של השכל הזה תלוי בך, אז הוא עדיין לא מעל הזמן. זאת אומרת, אם אתה אומר, אני למדתי והבנתי, אז זה עדיין לא מעל הזמן. כי עוד פעם, השאלה היא בחוויה האישית שלך. אתה יכול להגיד, התמודדתי, ואז גיליתי לזכר שמעל הזמן. כן, אין בעיה. השאלה היא בחוויה האישית שלך, האם אתה חווה, כשאתה אומר את המילה אני, האם אתה מתכוון לאני המצומצם, הגוף, סלש, התודעה, כי גם התודעה, גם הנשמה זה נקרא אני מצומצם, גם הנשמה היא ישות מצומצמת, רק חלק אלו הממל. אם האדם חושב שהוא השיג את מה שהוא משיג בזכות הפעולות שהתודעה שלו עשתה, שהנשמה שלו עשתה, אז הוא עדיין לא נמצא מעל הזמן. כי הוא עדיין חושב שסיבת הדברים זה הישות שנמצאת בתוך הזמן, כי הנשמה נמצאת בתוך הזמן, בתוך המקום. אין דבר כזה נשארה מעל הזמן ומעל המקום, כן? במאמר מוסגר, שלא יעבדו עליכם. אין אפשרות שתהיה נשארה מעל הזמן ומעל המקום.
מעל הזמן ומעל המקום אין כלום, ישר כישות אחת. רק אלוהים נמצא מעל הזמן ומעל המקום. אין דבר כזה שמנה אומר, אני מעל הזמן. אין דבר כזה מעל הזמן. אם אתה מעל הזמן, אז אתה לא קיים. ולא ידע איש, אפילו שמשה לא ידע את עצמו. זאת אומרת שהמוחים, רבי נחמן כותב שבשעת ביטול, המוחים עצמם מתבטלים. זאת אומרת שהתודעה העצמית עצמה מתבטלת. אתה לא יכול גם להיות קיים וגם מעל הזמן. כי מעל הזמן, מה אמר קבצן העיוור? מעל הזמן אין הוויה. אין לי שום הוויה כלל, אני בכלל לא קיים. אין לי, עוד לא התהוויתי בכלל, אני עוד לא קיים אפילו. רק מעל הזמן אין הוויה. אין דבר כזה שאומרים, הוא מעל הזמן. אי אפשר להיות מעל הזמן. אני לדוגמה עכשיו, בתוך הזמן. אם כל פעולה שאתה עושה, זה בתוך זמן. גם אלוהים הוא בתוך הזמן. למה? כי הוא עושה פעולות. פעולות זה זמן. גם לעשות את הזמן, גם זה זמן. גם אם נאמר שהוא מחוץ לזמן, עושה את הזמן, זה גם כן אומר שהוא בתוך זמן. כי יש אצלו לפני הפעולה ואחרי הפעולה, גם לזמן. האלוהים היחיד שהוא מחוץ לזמן, כי יש כמה אלוהים. יש אחד מעל השני. לא מקבילים. כי יש אלוהים אחד. אבל יש בסוף, אם אנחנו הולכים בשרשרת המזון, יש בסוף אחד שהוא מעל כולם, שהוא אצלו אין שינוי. הוא לא עושה כלום. מבחינתו אין זמן ואין מקום. רק כשאין זמן ואין מקום, למרות שגם עליו יש עוד אחד, כן, אבל בעיקרון עוד יותר פנימי. אבל בעיקרון רק באין זמן ואין מקום, רק שמה אתה נמצא בפרספקטיבה של אלוהים. כי אלוהים ברגע שהוא רוצה, הרצון של אלוהים זה עצמו כבר יצירת הזמן. כי יש לפני הרצון ויש אחרי הרצון. יש עם רצון ויש בלי רצון. יש כבר זמן ומקום. מקום לאלוהים ומקום לרצון. הרי שאתה אומר שאלוהים רצה, זה אומר שיש מקום. יש מקום של אלוהים, יש מקום של הרצון שלו, ויש מציאות שמקיפה את שניהם. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל המהות של ההתגלות של קבצנים, פירושו המתנה. עכשיו, יכול להיות שזה מתנה רעה, כמו שיש את הדרדס הזה בדרדסים, שביא לך מתנה, אבל זה מתנה שמתפוצצת לך בפנים. כן, יכול להיות גם מתנה רעה. אבל הקונספט, המהות של הבטלרס, של הקבצנים, זה שזה בא לך במתנה. זאת אומרת שאתה מבין שזה קורה מעצמו בלי השתדלות שלך. כי אם זה עדיין עם השתדלות שלך כישות מצומצמת, אז אתה עדיין עוד לא קיבלת את המתנה של הקבצנים. זאת אומרת, שאם האדם חושב, וזה מה שרבי נחמן אמר, אם האדם חושב שהמשיח יבוא בזכות המצוות והמעשים הטובים שלו, הוא ימשיך לחכות לנצח. לכן היהודים הרבה שנים כבר מחכים למשיח, והוא לא בא. למה? למה המשיח לא בא? אז הרבה רבנים ישבו וחשבו למה המשיח לא בא, ואז היה רב אחד אמר, המשיח לא בא בגלל שמדברים בבית כנסת. אחד אמר, למה לא בא בגלל שאנחנו מדברים לשון הרע. אחד אמר, למה לא בא בגלל צניעות. כל אחד ממציא סיבה אחרת. אבל למה באמת המשיח לא בא? בדיוק בגלל אותם רבנים שמחפשים סיבות למה המשיח לא בא. מה זאת אומרת? מה הכוונה? רבי נחמן אומר, כל זמן שאתה חושב שהמשיח יבוא בזכות המצוות ומעשים הטובים שלך, כמו הרבנים שאומרים, תתחזקו במצוות שהמשיח יבוא, נתפלל יותר חזק שהמשיח יבוא, בואו נתפלל שהמשיח יבוא, כן? בגלל זה בדיוק המשיח לא בא. כל הרעיון של המשיח זה שתבין שאין לזה שום קשר אליך. כל זמן שאתה חושב שמה שקורה זה בגללך, אתה נשאר בגלות. ככה זה עובד. כאן חם גבי תפח. רבי נחמן אומר, המשיח יבוא רק מחסד חינם. עכשיו, אם אתה חושב, אם אתה אומר לה, אם הרב אומר לתלמידים שלו, אתם יודעים, המשיח לא בא, בואו נתחזק במצוות לקרב את הגאולה, בואו נקרא תהילים, הם בעצם מרחיקים את המשיח. כי כל המהות של המשיח זה בעצם להבין שההשתדלות שלך אין לה שום משמעות. זה בעצם כל הרעיון של המשיח, זה להבין שהכל אחד, שאין טוב ורע, ושהמשיח כבר נמצא, ושאתה לא צריך להביא אותו, ושההשתדלות שלך היא אפס מאופס, שאין איזה שום משמעות להשתדלות שלך. ולכן כשהם אומרים, אנחנו עכשיו נביא את המשיח ונעשה מצוות ונלמד לקרב את הגאולה, בזה בעצם מרחיקים את המשיח. כי כאשר אתה רוצה להתקרב לאלוהים, בזה בעצם אתה מרחיק את עצמך ממנו. למה? כי אם אתה אומר לאלוהים, אני רוצה להתקרב אליך, מה אתה בעצם עושה? אתה אומר לו, תקשיב, אתה רחוק ממני, אם אני רוצה להתקרב אליך, בעצם הפרדת את עצמך ממנו. אם אתה אומר לאלוהים, אני רוצה שתחזיר אותי בתשובה שלמה, בעצם אתה כופר בו, למה? כי אתה בעצם אומר לו, תקשיב, אני לא מספיק טוב, ואני רוצה שתהפוך אותי ליותר טוב. אתה כאילו מפריד בינך לבינו, כי אם הכל זה רק אלוהים, והכל זה רק התגלות של אלוהים, אז מה שייך לומר, אני רוצה שתחזיר אותי בתשובה.
הרי זה אלוהים בכלל. מה, מי איך, מה, אלוהים מחזיר את עצמו בתשובה? מה? בכל מקרה, המהות של הקבצנים פירושו המתנה. ההבנה שהכל זה במתנה, ההבנה שהכל זה בלי השתדלות, זה המהות של הקבצנים. לזכור את זה טוב טוב. כי היווצרות, שימו לב לדוגמה, נגיד הקבצן הראשון, הוא היה קבצן שהוא היה מעל הזמן. מה זאת אומרת מעל הזמן? אם אתה נמצא בתוך זמן, אז שקורית איזו תוצאה, אז לפניה יש סיבה, יש לנו זמן, ציר זמן, יש לנו סיבה תוצאה, סיבה תוצאה, סיבה תוצאה. עכשיו, אם אתה נמצא בתוך הזמן, אז כאשר קורה לך איזה משהו, אתה אומר, הדבר הזה הוא תוצאה של מה שהיה ברגע הקודם. זה נקרא השתדלות. אבל מה הדבר היחיד שאי אפשר לומר שהוא קרה עם השתדלות? בריאת העולם, בריאת הזמן, לא היה לפני הזמן. אז אתה לא יכול להגיד, לפני הזמן עשיתי משהו ואז נוצר זמן. הרי לא היה לפני הזמן, כי עוד לא היה זמן בכלל. הרעיון הוא שההתהוות של הזמן היא נעשית ללא השתדלות. וזה הרעיון של המתנה, של החסד חינם, שזה במתנה גמורה. עכשיו, אמר להם הקבצן, בהתחלה ברכתי אתכם. מה זאת אומרת ברכתי אתכם? בהתחלה רק נתתי לכם את הרצון, נתתי לכם את הברכה, אני מאחל לכם. I wish you Merry Christmas, מאחל לכם שיהיה לכם שנה טובה. אבל עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה גמורה. עכשיו אחרי שהתחתנתם והייתם קבצנים, מה זה קבצנים שהם הלכו לקבץ נדרות? הכוונה שהם הלכו לאסוף שכל, תובנות, הלכו ליריד, בוא נאסוף תובנות, דברים, בוא נבין. עד שהם התחתנו, איפה הם התחתנו? ביום הולדת של המלך. מה זה יום הולדת של המלך? היווצרות הזמן, זה יום הולדת של המלך. שמה הם מצאו את האוכל שירגל להם חתונה. ועכשיו אני נותן לכם את זה במתנה במורה לדרשה. שתחיו חיים ארוכים כמוני. מה הוא מברך אותם? הוא מברך אותם שתחיו חיים ארוכים כמוני. חיים ארוכים. מה זה נותן חיים ארוכים? מה זה נותן חיים ארוכים? תחי עוד שנה, פחות שנה, מה זה משנה? מה המהות של החיים הארוכים? אז רבי נחמן אומר, שאומרים זוכרנו לחיים, כותבנו לחיים, בן אדם צריך להתכוון. עכשיו, כמובן שבן אדם בכלל לא צריך לבקש את זה, כי אתה כבר, בצד האמת, אתה כבר חי לנצח. אתה בכלל לא צריך לבקש שום דבר. אבל רבי נחמן אומר, המהות של החיים הארוכים, פירושו להיכלל באין סוף. כי הישות היחידה, רבי נחמן אומר, חיים נצחיים, יש רק להשם יתברך. המהות של החיים הארוכים זה בעצם החיבור לאלוהים. זה הכוונה של חיים ארוכים. שתחיו חיים ארוכים כמוני, ותכף הוא יסביר פה את העניין. כי הקבצן הזה חי חיים יותר ארוכים מהזמן. זאת אומרת, כל הזמן הוא ארוך, הוא חי חיים יותר ארוכים מהזמן, כי הוא חי עוד לפני הזמן. עוד יותר ארוך. למה? תתרכזו, כל התודעות בעולם, כל הנשמות בעולם הן לא נצחיות. למה הן לא נצחיות? גם אם הנשמה, טוב להתרכז, גם אם הנשמה קיימת מהרגע הראשון של ציר הזמן ועד הרגע האחרון של ציר הזמן, גם אז היא לא נצחית. גם אם הנשמה קיימת את כל משך אורך הזמן, גם אז היא לא נצחית. למה? גם אם הנשמה קיימת כל הזמן, למה גם אז היא לא נצחית? כי הזמן הוא לא נצחי. כי הזמן עצמו הוא אפשרי המציאות. זה שיש זמן, זה עצמו רק אפשרות. יכול להיות שפתאום לא יהיה זמן, אז לא יהיה לשמה, אבל לא יהיה שום דבר. גם הזמן עצמו יכול להיעלם. כל הצמצומים יכולים להיעלם. אז הצמצומים, הזמן הוא לא מחויב המציאות, הוא רק אפשרי המציאות. ולכן גם אם אתה קיים כל הזמן, גם אז אתה לא נצחי. כי הזמן עצמו, וכל מה שקיים בו, כל מה שישנו הוא לא נצחי. הזמן קיים, אז הוא לא נצחי. הזמן ישנו הוא לא נצחי. הזמן, הנשמה שלך ישנה, אז היא לא נצחית. עצם שאתה ישנו, זה אומר שאתה יכול להיות איננו. אז אם אתה ישנו, אתה יכול להיות איננו. אתה יכול לא להיות. אתה לא נצחי. מהותך היא לא נצחית, אתה לא במהות נצחית. ומי חי חיים נצחיים? מי שאין לו הוויה כלל, מה שהקבצן העיוור אמר להם, לי אין הוויה כלל, בגלל שאני לא קיים, לכן אני חי חיים נצחיים. עכשיו, כמובן שאנשים לא מבינים את הדבר הזה, אז נסביר מה הכוונה של העניין. הכוונה היא שכאשר אתה כאדם חווה בחוויה הסובייקטיבית שלך את האמת, אז אתה חי חיים נצחיים. מה הכוונה?
הכוונה היא די פשוטה. מצד האמת, כולם נצחיים. כל מה שקיים נצחי. היד הזאת קיימת פה, אוקיי? עכשיו היא לא קיימת, נכון? קיימת, לא קיימת. עכשיו, לכאורה, היד היא אפשרי המציאות. המצב הזה שפה נמצאת, הוא רק אפשרי המציאות. למה הוא רק אפשרי המציאות? כי עכשיו הוא קיים, עכשיו הוא לא קיים, אז הוא רק אפשרות. אבל זה לא נכון. כי מצד האמת, כל האפשרויות הן מחויבות המציאות. אז לא מחויבות המציאות. הכוונה שכמו שאלוהים נגיד, כמו שההוויה של המציאות לא יכולה להיעלם, ההוויה זה ישות שקיימת מחוץ לזמן ומחוץ למקום. מחוץ לזמן ולמקום, אין זמן ואין מקום. כמו שהמהות של המציאות, המהות הפנימית ביותר, בוא נלך על המהות הפנימית ביותר, בוא נקרא לה כלום, עין, לא משנה איך נקרא לה, כמו שהיא קיומה נצחי, ככה כל מה שקיים, קיומו ומהותו נצחיים. מצד האמת, אלא מה? שהאדם לא חווה את זה. האדם לא חווה את הדבר הזה. עכשיו, ברגע שיש לך את השכל של הקבצנים, אז אתה גם חווה את הדבר הזה. זה הכוונה שהוא אמר, אני עדיין לא קיים כלל. תכף נמשיך, נבהר את זה בהמשך. ואתם סבורים שאני עיוור? אין אני עיוור כלל, כי הקבצן הראשון היה הקבצן העיוור. מה הסברנו? הסברנו שקבצן עיוור, יש לו שני חסרונות. חסרון ראשון שהוא קבצן. מה זה קבצן? בזוי, שפל, מקבץ נדבות. והחיסרון השני שלו שהוא עיוור, מה הכוונה עיוור? שהאדם שאין לו שכל להבין מה קורה במציאות הזאת, אז כשהוא רואה את הקבצן, כשהוא רואה את החכם האמיתי, הוא אומר, החכם הזה הוא עיוור, החכם הזה לא רואה מה קורה כאן, החכם הזה עיוור, הוא לא מבין. מה, אין לך עיניים? מה, אתה לא רואה מה שקורה כאן? זה נקרא הקבצן העיוור. עכשיו הם, מה חשבו? חשבו שהוא קבצן עיוור. אבל מה הוא אמר להם? ואתם סבורים שאני עיוור? אין אני עיוור כלל. אני בכלל לא עיוור. אין אני עיוור כלל. מה זאת אומרת אין אני עיוור כלל? כי כל בני האדם בעולם הם מבחינה מסוימת עיוורים ומבחינה מסוימת לא עיוורים. כי כל בן אדם ובן אדם בעולם. יש דברים שבהם הוא עיוור, דהיינו בהכל, ואיפשהו בתת מודע שלו הוא גם לא עיוור. זאת אומרת, בתת מודע, כל האנשים בעולם, כל הזמן, בכל מקום, עיוורים. כולם, ללא יוצא מן הכלל. אלא מה? למה עיוורים? כי הם לא רואים את האחדות. כי על אחד, מה זה עיוור? עיוור זה קלקול הראייה. מה רבי נחמן אומר? מה זה קלקול הראייה? על אחד, אומר שהוא שניים. במקום להבין שהכל אחד, אומר שזה נפרדות. זאת אומרת שכל האנשים בעולם זה עיוורים. מה שכתוב, התיפקח מעני שניהם, זה בדיוק הפוך. מה זאת אומרת בדיוק הפוך? ברגע שהם אכלו מעץ הדעת, הם נהיו עיוורים. הם נהיו עיוורים, נסגרו להם העיניים. ברגע שהאדם אכל מעץ הדעת טוב ורע, ברגע שאתה אומר זה טוב וזה רע, אתה ותסגר מעיני שניהם. העיניים שלהם נסגרו. אלא מה? מה זאת אומרת נסגרו? כי הם הפסיקו לראות את האחדות של המציאות, את מה שהיה לפני הבריאה. אלא מה? שהם, בגלל שהם עיוורים, אז הם חושבים שהם רואים. ושהחכם שאומר להם שהכל אחד שלא רואה את הנפרדות, הם חושבים שהוא עיוור. זה בדיוק הפוך. זאת אומרת, האדם שנמצא בנפרדות חושב שהוא עכשיו יודע לאכול מעץ הדעת טוב ורע. אומר, אני יש לי דעת. אני מבדיל בין טוב לרע, אני יודע שזה טוב וזה רע, אני יודע את הנפרדות. אבל הוא עיוור, הוא לא מבין שזה נפרדות. וזה בדיוק הפוך. כי ההוא שרואה את האחדות, הוא לא עיוור. ואתה, כשאתה לא רואה את האחדות, אתה עיוור. זה בדיוק הפוך בסיפור. אני רק אחדד ואומר, שלראות את האחדות, פירושו, לא לראות את האחדות. כי אם אתה רואה את האחדות, אתה עדיין מפריד בין האחדות לבין הנפרדות. ולראות את האחדות פירושו, שלא יהיה אצלך שום משמעות לנושא של האחדות. זה נקרא לראות את האחדות. לראות את האחדות פירושו, שלא יהיה אצלך הבדל בין אחדות לנפרדות. זה גם אתה צריך להבין מה זה אחדות, ואחר כך להבין שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. בכל מקרה, אמר להם הקבצן, אמר להם, ואתם סבורים שאני עיוור, אין אני עיוור כלל, כי אני בכלל לא עיוור. למרות שגם הקבצן, גם הוא היה עיוור. למה גם הוא היה עיוור? כי ברגע שהוא הביא להם לאכול, ברגע שהוא דיבר איתם, זה נקרא שהוא עיוור. למה זה נקרא שהוא עיוור? כי הוא בצמצום, הוא יש רצו ושוב, ברצו אתה לא עיוור, אבל בשוב, נשאר לך רשימו, אבל אתה עיוור, כי אתה בצמצום. כאשר הוא מדבר איתם, כאשר הוא רואה את המקום, מה הוא אמר להם? אמר להם
שכל זמן העולם, רק שכל זמן העולם כולו אינו עולה אצלי כערף עין. אבל כן, הוא נדמה כעיוור, כי אין לו שום הסתכלות כלל על העולם, מאחר שכל זמן העולם אינו עולה אצלו כערף עין, ועל כן אין שאף אצלו הסתכלות וראייה, וזה העולם כלל. מה זה היה הקבצן העיוור? הקבצן העיוור, הכוונה שאין לו שום הסתכלות על העולם, הוא לא רואה שום דבר. למה הוא לא רואה שום דבר? איך זה שהוא לא רואה? מה זאת אומרת לא רואה שום דבר? מאחר שכל זמן העולם אינו עולה אצלו כערף עין. הוא אומר להם, אני בחוויית הזמן שלי, כל הזמן כולו, זה אפילו לא כערף עין, זה פחות, כי אנשים יש להם הרבה זמן. הוא אומר, אני כל האירועים כולם מבחינתי מעולם לא קרו. אינו עולה אצלו כערף עין, אפילו כערף עין, אפילו כערף עין גם זה לא עולה אצלו. כל הזמן של כל העולם. ואם כל האירועים, כי הזמן הוא נצחי, כן? הזמן, כמה זמן קיים? אין סוף זמן. אבל בצד אחד הוא מתהווה כרגע, משום דבר. אבל בצד שני, הוא כרגע, משום דבר, מתהווה זמן נצחי שקיים כל הזמן. צריך להבין את העניין הזה. בצד מהותו הוא לא קיים. בצד הנפרדות שלו, הלבוש שלו, הוא קיים כל הזמן. והוא אומר להם, כל הזמן כולו אינו עולה אצלי כערף עין. למה אינו עולה אצלי כערף עין? כי הוא זכר את הלא כלום. כי הוא הבין את המהות של הזמן, שהמהות של הזמן זה לא כלום. ועל כן אין שייך אצלו הסתכלות וראייה בזה העולם כלל. ולכן הוא נראה כעיוור. לכן הוא כאילו לא רואה את הנפרדות. אבל מה שאני הוספתי ואמרתי, ולכן הוא כן היה עיוור. למה? כי אם הוא מדבר איתם, כי אם הוא נותן להם לחם, כי אם הוא מאכיל אותם, זה אומר שהוא חווה את הזמן ואת המקום. ולכן הוא כן היה עיוור. הכוונה היא שהוא היה מחובר יותר טוב למה שיש מעל הזמן. הוא היה מודע למה שיש מעל הזמן. אבל צריך לזכור שברמת האינטראקציה הוא נקרא עיוור. ברגע שהוא מדבר איתם, כי מה הוא אומר? אין לי שום הסתכלות כלל על העולם. רגע, אבל אתה מדבר איתנו, אם אין לך שום הסתכלות על העולם, איך אתה מדבר איתנו? זאת אומרת, יש פה את שתי הבחינות. מצד אחד, בפעילות היומיומית, אתה נקרא עיוור, כי אתה עושה פעולות, אתה עדיין רואה נפרדות, אתה עדיין רואה זמן ומקום. אבל אף על פי כן, מצד הפנימיות שלו, אני עיוור אמיתי. מה זאת אומרת עיוור אמיתי? הכוונה היא שאין לי שום הסתכלות בזה העולם כלל. ולכן, לרבי נחמן היו שני רבי נחמן, ובמאמר מוסגר נאמר שבעיקרון היו שני רבי נחמן. היה את הרבי נחמן הדתי, שהיה הנכד של הבעל שם טוב, שאומרים כאלה שהוא נראה ג'ינג'י, בלונדיני, מתווכחים איך הוא נראה. היה רבי נחמן כזה שהוא שמר מצוות, רבי נחמן, שהוא גם קבור באומן, והחסידים עולים אליו לרגל, מבקשים שיעזור להם, זה רבי נחמן אחד. אבל כשרבי נחמן סבל, לדוגמה, כשהוא היה חולה, הוא מאוד כאב לו, מאוד צעק, ואז אחר כך שהוא חזר לעצמו, אז הוא אמר להם, אתם חושבים שאני סובל? אני לא סובל בכלל. אני בכלל נמצא במקום אחר, ויש פה מישהו שצועק. זה בכלל לא קשור אליי. אני אין לי שום הוויה כלל, אני בכלל לא קיים. רבי נחמן אמר, החוכמה מאין תימצא. כי חכמים משימים את עצמם כעין שאינם מזה העולם כלל. מחוץ למקום, מחוץ לזמן, הוא בכלל לא קיים. היו שני רבי נחמנים. יש את הרבי נחמן שמוכר היום, שזה רבי נחמן הדתי וכו' וכו', והיה עוד רבי נחמן נוסף. הרבי נחמן הנוסף הוא היה קבצן, עיוור, חרש, כבד פה, צוואר עקום, חטוטרות על הגב, בלי ידיים ובלי רגליים. זה היה הרבי נחמן השני. זאת אומרת, כשרבי נחמן סיפר את סיפור הקבצנים, הוא בעצם עשה לך היכרות עם עצמו, הוא רצה בעצם לספר לך מי הוא באמת. כל מה שרבי נחמן סיפר על הקבצנים, הוא בעצם סיפר על מי שהוא באמת. מה הכוונה מי שהוא באמת? כוונה, איך חווים את המציאות בשכל של אלוהים. כי יש את החמישה דברים שנבדל מדרום במדענו, שמי שהשכל שלו גדול הוא זוכה לחמישה דברים האלה, וככה חווים את המציאות. מי שזוכה לחמישה דברים האלה, הוא חווה את המציאות בדיוק כמו שהקבצנים חוו את המציאות. וברסלבים של היום מקורבים כמובן לרבי נחמן הגשמי. מה שרבי נחמן אמר, כל השייכות שיש להם איתי זה רק מצד הגוף. בגוף אנחנו נחיים אותו דבר, וגם הנשמה זה נקרא גוף. דרך אגב צריך לזכור את זה, כי כל צמצום זה נקרא גוף.
רבי נחמן אמר, אבל בצד מי שאני באמת, אין להם שום שייכות איתי. כל הברסלבים, מה שאומרים, רבי נחמן אמר, והוא אמר, והוא אמר, והוא אמר. לכן אני קורא לברסלבים חסידי הבצל. מה זה נקרא חסידי הבצל? כי רבי נחמן אמר, לא לאכול בצל חי. יש חסידי ברסלב שלא אוכלים בצל חי. למה? כי רבי נחמן אמר, לא לאכול בצל חי. ובעצם כל השייכות שלהם לרבי נחמן זה בזה שהם לא אוכלים בצל חי. מה? במה אתה חסיד ברסלב? בזה שאני לא אוכל בצל חי. שזה גם משהו. גם זה שהוא רוצה להיות שייך לרבי נחמן בזה שהוא לא אוכל בצל, זה גם משהו. אבל רבי נחמן זה משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. רבי נחמן עצמו, מהותו האמיתית, מה הוא התכוון, מה הוא באמת רצה לומר, זה משהו אחר לגמרי, לגמרי. כי רבי נחמן אומר, בדברי התורה של הצדיק יש שם חיים ושם מוות. ורבי נחמן אומר, תדע לך, ועכשיו הם כל הזמן מתווכחים, אתה מבין את שם המוות, אתה מבין את שם המוות, יש כאלה שאומרים שאני מבין את שם המוות, כל אחד מפרש מה שאומר לו. אני דרך אגב לא אכפת לי להבין את שם המוות, כן, בעיני גם מוות זה טוב. ודבר נוסף, אני אישית גם לא מחויב בכלל לרבי נחמן, כן, אני נותן לו קרדיט כי אני יודע שהוא החכם. אבל אני לא מחויב אליו, לי אני לא מחויב לרבי נחמן. אבל בכל מקרה רבי נחמן אומר, שרבי נחמן אומר לך, תדע לך, הפירוש הראשון שאתה תבין בדברים שלי הוא סם המוות. רבי נחמן, כי אנשים חושבים שכשהצדיק אומר משהו יש סם החיים וסם המוות, ויש כאלה שמבינים את סם החיים ויש כאלה שמבינים את סם המוות. רבי נחמן אומר, לא, זה לא שיש סם החיים וסם המוות אחד ליד השני, יש כאלה שבוחרים בסם החיים ויש כאלה שבוחרים בסם המוות. זה לא ככה, זה עובד הפוך. כשהצדיק אומר משהו יש סם החיים וסם מוות, אבל איך זה עובד? זה עובד שקודם כל יש לך את סם המוות, ואחר כך יש לך את סם החיים. הסם החיים הוא השורש של הדברים של הצדיק. אבל כל זמן שלא הגעת לשורש של הצדיק, לשורש השכל העליון, שממנו משתלשל הדיבורים של הצדיק, אתה עדיין נמצא בסם מוות. רבי נחמן אומר, כי ותרוץ ותגד ללבן, כי אחי וירוץ להגיד ללבן לרחל, כי אחי יביא אור, משהו כזה, כן? יש הפסוק הזה, שרבי נחמן אומר ששם המוות בא לו בקלות. רבי נחמן אומר, תדע לך, כל מה שאתה מבין אותי, זה שם המוות. כל הברסלבים בעולם, חסידי ברסלב, אבל הם חסידי ברסלב של שם המוות. כולם, כולל כולם, לא יוצא מן הכלל. וגם מה שאני אומר עכשיו זה גם סם המוות, ואני אסביר את העניין הזה, שהעניין הזה יובהר ויוסדר. העניין הוא די פשוט, יש שכל של אחדות, שהוא סם החיים. חוץ ממנו, הכל זה סם המוות. אין פה תרתי משמע, יש סם החיים שזה אלוהים, הוא החיים, חוץ מאלוהים עצמו, חוץ מהשכל שמחויב במציאות, הכל זה סם המוות. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? כדי שיהיה חיות לעולם, עכשיו, השכל הגדול הזה, אין מה לדבר ממנו. למה אין מה לדבר? אי אפשר לדבר עליו. למה? למה אי אפשר לדבר עליו? תדבר עליו. כי השכל של האחדות, מהותו היא שהכל אחד. ואם הכל אחד, מה שייך לדבר? כי כאשר אתה מתחיל לדבר דברים, אפילו כשאתה אומר שהכל אחד, אתה גם כן עושה נפרדות. כי אתה אומר, יש אחדות ונפרדות. אפילו להגיד שהכל אחד, אפילו להגיד שיש רק אלוהים, גם זה נפרדות. כי למה אתה בכלל צריך להגיד את זה אם יש רק אלוהים? אם באמת הכל אחד, למה אתה אומר שהכל אחד? אם הכל אחד, אז גם הנפרדות טובה, אז למה אתה אומר שהכל אחד? אם הכל טוב, למה אתה אומר שהכל טוב? הרי אם הכל טוב, זאת אומרת שגם שאני לא יודע שהכל טוב, גם זה טוב. ולכן, כל הדיבורים בעולם הם צמצומים. ולכן רבי נחמן אמר, כל מה שאני אומר לכם זה רק הקדמות, זה רק לבושים, זה רק צמצומים, זה רק בחינות, זה רק הקדמות שאמורות לקדם אותך למשהו אחר. ולכן, כאשר האדם בפעם הראשונה קורא ליקוטי מוהר"ן, הוא לא מבין שום דבר. כפשוטו, לא מבין שום דבר. בפעם השנייה שהוא קורא ליקוטי מוהר"ן, הוא מתחיל להבין קצת. פעם השלישית הוא מבין קצת. ואחר כך, האדם בעצם, אחרי שהאדם לומד ליקוטי מוהר"ן כמה פעמים, אחר כך הוא זוכה להבין את סם המוות של דברי הצדיק. גם כדי להגיע לשכל של סם המוות של הצדיק, גם לזה צריך הגיעות קשות. ואחרי להבין את סם המוות של דברי הצדיק. גם כדי להגיע לשכל של סם המוות של הצדיק, גם לזה צריך הגיעות קשות. ואחרי שאתה שותה את סם המוות של הצדיק, כי זה סם המוות, למה סם המוות? כי כל הדיבורים שיש בעולם הם סם המוות, גם מה שאני אומר עכשיו,
זה אמרתי סם המוות, למה? כי מצד האמת הכל אחד, אז מה שאנחנו נגיד זה סם מוות, זה סם החיים, אלא זה אחד. בכל מקרה, כל הדיבורים הם סם המוות, ומה שקורה זה שברגע שאתה נכנס יותר פנימה ויותר פנימה ויותר פנימה ויותר פנימה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לתוך השכל של הצדיק, איך אתה נכנס לתוך השכל של הצדיק? על ידי שאתה שואל, מה, למה? מה הסיבה? על ידי שאתה חוקר, על ידי שאתה אתאיסט, על ידי שאתה כופר בצדיק, שאתה אומר, למה שאני אמין לו? לא רוצה להאמין לו. אני רוצה להבין את זה בשכל, אני רוצה שזה יהיה שלי. כי רבי נתן לדוגמה לא היה חכם גדול. למה הוא לא היה חכם גדול? כי הוא האמין לרבי נחמן. לכן רבי נחמן אמר לו, זה לא שלך הדיבורים האלה, אני רוצה שהם יהיו שלך. אתה צריך שזה יהיה שלך, שזה יהיה מתוך השכל שלך, אתה צריך שיהיה השתוות, השתוות של השכל שלך איתי, זה נקרא שזה יהיה שלך. וברגע שאדם חוקר וחוקר וחוקר את, עם השכל שלו את הדברים של רבי נחמן, עד שהוא מגיע להשתוות השכל, שזה נקרא אילו הדתי ואיתים, אז ורק אז הוא זוכה לסם החיים. עכשיו, הרגע בדרך מה קורה, קודם כל האדם מבין את סם המוות. אחר כך האדם גם מבין את סם המוות, אחר כך האדם גם מבין את סם המוות, אלא מה? שלאט לאט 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 הוא יותר מתקרב לסם החיים, ובדרך איפה הוא עובר? בהיכלי התמורות. ורבי נחמן אומר שגם כדי להגיע להיכלי התמורות, גם לשם אתה צריך עבודות ויגיעות קשות. גם כדי להבין את היכלי התמורות של הצדיק, שזה כאילו נראה, מה זה היכלי התמורות? היכלי התמורות הכוונה שכל שנראה גדול, זה נקרא היכלי התמורות. למה היכלי התמורות? מה הכוונה תמורות? תמורות הכוונה להמיר. האדם ממיר את החיים במוות, הוא בטעות מחובר לסם המוות, והוא חושב שזה סם החיים. למה? כי רבי נחמן אומר, יש כאלה שעשו יגיעות וצומות ותעניות, כמו הרבה ברסלבים, שאומרים, אנחנו מתבודדים, תראה איזה צדיק הוא, לומד גמרא, הוא זה וזה, ואומרים, אם הוא מבין ככה את רבי נחמן, אז כנראה שזה הפירוש. אבל רבי נחמן אומר, גם כל היגיעות והעבודות הקשות שלך, אתה עדיין נמצא בהיכלי התמורות, ואסור לך לחשוב שהגעת להשגה אמיתית. אסור לך לחשוב שהגעת להשגה אמיתית. אתה עדיין נמצא בהיכלי התמורות. ואחרי שאתה, כי גם כדי להגיע להיכלי התמורות, גם לכך צריך עבודות ויגיעות קשות. גם כדי להגיע להיכלי התמורות, שזה השגות מאוד גדולות, גם עליהן צריך עבודות ויגיעות קשות. ואחרי שהגעת להיכלי התמורות, אם אתה ממשיך וממשיך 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 וממשיך, אז ורק אז, בסוף, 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 אתה מגיע לתכלית הידיעה שלא נדע, אילו דתי ואיתי, ואתה הופך להיות רבי נחמן עצמו, אתה הופך להיות אלוהים עצמו, השכל שלך מתאחד עם השכל של אלוהים, אתה עצמך נכלל בין סופי, אז ורק אז אתה זוכה לסם החיים. ולכן כל הברסלמים בעולם, מכל הסוגים, מכל המינים, כמו כולם בעולם, כן, הם אתאיסטים, לא קשורים לרבי נחמן, כופרים באלוהים, וכו' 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 וכו'. וגם אני עכשיו כופר באלוהים. למה אני עכשיו כופר באלוהים? כי אלוהים פירושו אחדות, ובאחדות אין שום דיבור, והנה אני מדבר, אז אני כופר באלוהים. כי אם עכשיו הייתי מחובר לשכל של האחדות, לא הייתי מדבר. זה הכל, ממש יותר פשוט מה שזה נדמה. ולכן היו שני רבי נחמנים, היה את הרבי נחמן הפנימי, והיה גם את הרבי נחמן החיצוני, ולכן גם הקבצן העיוור, וכמובן שהדברים האלה נמצאים בתוך כל אחד, כי כל אחד צריך להגיע לבחינה הפנימית. וגם רבי נחמן העיוור, גם הוא בסיפור, הוא לא היה עיוור. כי אם הוא היה עיוור, איך אתה מספר סיפור? איך אתה בכלל יודע לספר סיפור? איך אתה בכלל יודע את המילים? הרי אתה נמצא מעל הזמן, איך בכלל אתה מספר סיפור? וצריך להתבונן בעניין, לדעת שיש, וגם דרך אגב, גם אלוהים, יש שני אלוהים. תמיד אני תמיד אומר, יש שני אלוהים. אומרים, מה זאת אומרת שני אלוהים? יש אלוהים אחד. הנושא הוא די פשוט. יש את אלוהים העיוור, ויש את אלוהים הלא עיוור. מה הכוונה? יש שני אלוהים. יש את אלוהים שהוא מדבר איתך, והוא נתן לך את התורה, והוא עושה פעולות, והוא ברא את הזמן, והוא ברא את המקום, והוא רוצה רצונות, וכו' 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 וכו'. שאליו כמובן מקורבים הדתיים, החילונים, כל אחד לפי דרגתו, לפי עניינו. אבל יש עוד אלוהים נוסף, שהוא הפנימי של האלוהים, שהוא מעל הזמן, שהוא מעל המקום, שאצלו כל זמן העולם אינו עולה כרף עין, שמבחינתו אין זמן, אין מקום, אין הבדל בין לפני לאחרי, כמו שרבי נחמן הסביר על החמישה דברים שנבדל מדעו ומדענו. שמצד האמת, הפנימית של אלוהים האמיתי,
מצידו בכלל אין זמן, אין מקום, אין שום בחירה, אין שום אישות, אין עוד מלבדו, כלל כלל לא, ואפילו זה עצמו, מה שאני אומר עכשיו, זה גם נקרא צמצום, ולכן אני תמיד אומר, יש עוד אלוהים פנימי. כי רבי נחמן אמר, עכשיו, קחו טיפ, כל פעם שרבי נחמן מדבר על הצדיק, הוא בעצם מדבר על אלוהים בצורה כזו או אחרת, כי כל מה שנכון לגבי הצדיק, נכון לגבי אלוהים. רבי נחמן אמר, הם מקורבים אליי מצד הגוף, אבל מצד הנשמה אין להם שום קשר אליי. זה נכון גם לגבי אלוהים. כל הדתיים מקורבים לאלוהים רק מצד הגוף. אז מה מצד הגוף? מצד העולם. איך הם יודעים שיש אלוהים? כי עליהם מתן תורה. הם חושבים שהם מתן תורה. איך הם יודעים שיש אלוהים? הם עושים כל מיני מצד הגוף, מצד השכל של העצם. הגוף זה שכל. השכל זה גוף. כי הוא צמצום. ומצד השכל הם מקורבים לאלוהים. אבל רבי נחמן אומר, אבל מצד הנשמה הם לא מקורבים לצדיק בכלל. כי מצד האמת הם בכלל לא קשורים לאלוהים. כי אלוהים האמיתי זה משהו אחר, אחר לגמרי, לגמרי. להיות מחובר לאלוהים, פירושו, לא להיות מחובר לעצמך. זאת אומרת, אם אתה מכיר את אלוהים, אז אתה לא מכיר את אלוהים. אם אתה והוא קיימים בו זמנית, אתה לא מכיר בקיומו של אלוהים. אם בן אדם אומר, אני יודע את אלוהים, אז אתה לא יודע את אלוהים. כי אתה קיים והוא בו זמנית. אתה לא יכול גם להיות קיים וגם שיהיה אלוהים. אלוהים הוא אינסופי. אם הוא אינסופי, אז איך אתה קיים? הרי רק הוא קיים, אז איך אתה קיים? איך אתה אומר, אני יודע אותו, אני ראיתי אותו, איך ראית אותו? תוך כדי שראית אותו, ידעת שאתה רואה אותו. אם ידעת שאתה רואה אותו, כמו נגיד בני ישראל, אומרים ראו את אלוהים. זה סימן שהוא לא אלוהים. אם ראית אותו, הוא לא אלוהים. למה? כי אם ראית אותו, ותוך כדי שראית אותו, ידעת שזה הוא, זאת אומרת, שהיית קיים בו זמנית יחד איתו. ואם היית קיים בו זמנית יחד איתו, אז הוא לא היה אלוהים. הוא לא היה אינסופי. אתה יכול להגיד, זה הלבוש שלו, זה הצמצום שלו, אבל גם הקיר שמאחורי, גם היד הזאת, זה גם לבוש של אלוהים. זה לא שונה מכל הלבושים, זה אותו דבר, לבוש ולבוש. גם מלאך המוות הוא גם לבוש של אלוהים, גם השטן הוא גם לבוש של אלוהים. לכן אני תמיד אומר שהם במתן תורה ראו את השטן. למה? כי השטן הוא לבוש של אלוהים. כל מה שישנו זה לבוש של אלוהים, זה השטן, זה הצמצום. אבל אלוהים האמיתי זה משהו אחר לגמרי. כי יש לנו שתי בחינות, יש לנו את הבחינה הפנימית, ויש לנו את הבחינה החיצונית. ואני זקן מאוד, ועדיין אני יניק צעיר מאוד לגמרי, היינו יאנג, ולא התחלתי עדיין לחיות כלל, ואף על פי כן אני זקן מאוד. ואז הקבצן העיוור, למה הוא נאמר להם מתנה? הוא אמר להם, אני כמתנה, אני אתן לכם את החיים הארוכים שלי. ואז הוא אומר לכם, תדעו לכם שאני זקן מאוד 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 מאוד, ואף על פי כן אני צעיר מאוד, שזה בעצם שני הפכים. עכשיו, בפשיטות, איפה שני ההפכים האלה של הצעיר והזקן מתחברים? מחוץ לזמן. כי אם אתה מחוץ לזמן, אפשר לומר שאתה מאוד צעיר כי עוד אין לך זמן, כי אתה עדיין לא קיים. ומצד שני, אפשר לומר שאתה מאוד זקן, כי אתה יותר זקן מהזמן. שבפשיטות זו, שזה בעצם אומר, אני זקן מאוד, כי מה יותר זקן מהזמן, מה שיש מחוץ לזמן. האין זמן הוא יותר גדול מהזמן, כי הזמן עשוי מאין זמן. אז האין זמן הוא יותר גדול מאשר הזמן, הוא נמצא לפני הזמן, מה שנקרא עתיק הסתימה לפני הזמן. ומצד שני, אני עדיין צעיר מאוד לגמרי. למה? כי עדיין עוד לא התחלתי בכלל להתהוות. שמה זה אומר בפשיטות? בפשיטות, הכוונה היא שהוא נתן להם את השכל שמעל הזמן. מה הכוונה את השכל שמעל הזמן? השכל שמעל הזמן פירושו השכל של האחדות, ההבנה שהכל אחד. זה ההבנה שהכל אחד, אם הכל אחד, אז אתה מאוד זקן. למה אתה מאוד זקן? כי שום דבר לא משתנה אף פעם. כי מהותך היא נצחית, אז אתה מאוד זקן. אבל בצד שני, אתה גם עדיין צעיר לגמרי, כי אם הכל אחד, אז המקום והזמן הם אחד, אז שום דבר לא קיים, אז ממילא אתה מאוד צעיר. ואף על פי כן אני זקן מאוד. שימו לב לנושא של ההפכים. ושני ההפכים האלה, שניהם זה בחינה אחת. כי זקן מאוד וצעיר מאוד, שתי הבחינות האלה, שתיהן נמצאות מחוץ לזמן. כי רק מחוץ לזמן עדיין אין לך הוויה, ולא התחלתי עדיין לחיות כלל. שזה דרך אגב, רבי נחמן אמר שהמשיח, בני אל, שאלוהים מדבר איתו, ואז אומר לו, אני היום הלדתיך, שהמשיח יחווה שהוא היום נולד. אבל שימו לב שכאן רבי נחמן אמר, ולא התחלתי עדיין לחיות, כי יש בזה כמה בחינות. יש בחינה של עכשיו נולדתי, יש בחינה של, ויש בחינה של עדיין לא התחלתי לחיות כלל.
עדיין לא התחלתי ללכות כלל. מה זה נקרא עדיין לא התחלתי ללכות כלל? מה שנקרא אבן. משם רואה אבן ישראל. אבן, אב ובן כאחד. אב ובן פירושו שהבן נמצא באחדות עם אביו, כמו לפני הבריאה. כי הבן מלך, ברגע שיש לו את השכל של האחדות, אז הוא בעצם המלך בכבודו ובעצמו. זה נקרא שהבן והמלך מחוברים, שהבן יודע שהוא המלך. זאת אומרת שהאפשרי המציאות חווה את עצמו כמחויב המציאות ממש. מחויב המציאות פירושו מה שיש לפני המקום ולפני הזמן. זה נקרא מחויב המציאות. ולא אני בעצמי אומר זאת, רק שיש לי הסכמה על זה מהנשר הגדול. מה זה? ואז הקבוצן אומר להם, זה לא אני רק מספר לכם שאני כל כך זקן ושעוד לא התחלתי לחיות, אלא יש לי על זה גם הסכמה מהנשר הגדול. מה זה נקרא הנשר הגדול? הנשר הגדול פירושו שכל גדול. נישא דא מוחא. רבי נחמן אומר, כנשר יאיר כינו על גוזליו ירחף. רבי נחמן אומר, הנשר זה המוח. זאת אומרת שרבי נחמן אומר, יש שכל מאוד גדול שהוא בעצם, בעצם נותן לי אישור על הנושא הזה. ובעצם רבי נחמן עכשיו מסביר את השכל של מה שהוא אמר, שהוא בעצם מאוד זקן, ובצד שני הוא גם מאוד צעיר. ואספר לכם מעשה. כל זה הוא דברי העיוור עליו. ואז העיוור עכשיו מספר סיפור לאותם שני ילדים. כי פעם אחת הלכו אנשים בספינות הרבה על הים. פעם אחת הוא קבוצת אנשים שנסעו בכל מיני ספינות על הים. ובא רוח שערה ושיבר את הספינות, ואז זה הרוח שרה ששברה את הספינות, ואנשים ניצלו, ובאו על מגדל אחד, ואז הם באו לאיזה מגדל, ועלו אל המגדל, ומצאו שם כל המאכלים ומשקות המלבושים וכל מה שצריכים, והיה שם כל טוב וכל התענוגים שבעולם. עכשיו, מה הנמשל של האנשים, הספינות, מה הנמשל? אז קודם כל כבר בהמשך הסיפור, הוא אומר להם, חזרו לספינות שלכם, והספינות הכוונה הגופים. מה זה אומר פרקטית? חזרו אל הספינות שלכם שהם הגופים שלכם שנשברו שיחזרו ויבנו. אתה חזרו אליהם, מה זה אומר פרקטית? אז הפירוש הפשוט, מה שמקובל להסביר, שאנשים היו בעולם הזה והיו בספינות בתוך גוף, ואז הם איכשהו עזבו את הגוף וקרה להם איזה סיפור כלשהו, כן? רבי נחמן אבל מבאר בליקוטי מוהר"ן שספינה זה מלשון ספון וחשוב. זאת אומרת, ספינות הרבה זה לאו דווקא הגוף. זאת אומרת, גם הנשמה היא נקראת גוף. האני של האדם הוא בעצם ספינה. כי הדרך האני שלך, דרך התודעה שלך, אתה חווה את כל, את כל האירועים. זה גם כן סוג של ספינה. והספן של הספינה זה גם כן אתה, אתה הספן של הספינה, אתה האני שלך הוא גם כן הספן של הספינה. ובא רוח שרה ושיבר את הספינות. עכשיו, פה בעצם מדובר על פרספקטיבה של שילום שכר. מדובר על פרספקטיבה של שילום שכר, שכביכול הם היו בתוך ספינות, ואז הם השתברו להם הספינות, ואז הם הגיעו לאיזה מגדל, והיה להם שם שכר וכו' וכו' וכו', ואז הם עשו איזה תחרות, תכף יסופר לתחרות, ואז בסוף הנשר אמר להם, אתם תחזרו לאוצרות שלכם ואתה תבוא תעמוד איתי, אוקיי? עכשיו, הנושא הזה של השכר, כפשוטו, כביכול מדובר על העולם הבא, אוקיי? זאת אומרת, נשברו להם הספינות, כאילו עזבו את הגוף, הגיעו לאיזה מגדל, הגיעו לאיזה, נגיד לבית דין של מעלה, הגיעו לאיזה מקום, ואז דנו אותם, וכל אחד נתנו לו את מה שמגיע לו. אבל העניין האמיתי הוא שכל העניין של העולם הבא, ושל בית דין של מעלה, ושל השכר, ושל העונש, וכל הסיפורים והנפלאות האלה, והגן עדן, והגיהנום, והמלחמה, וכף הקדנה, והשדים, והרוחות, וכל הסיפורים והעניינים, זה הכל קיים בזה העולם ממש. עכשיו, זה נכון שגם כשאתה מת, זה גם כן קיים, זה נכון, אבל הסיפורים הם פה בעולם הזה, אין הבדל במה שקורה פה למה שקורה אחר כך. ומי שחושב שיש הבדל, זכותו לחשוב שיש הבדל, כן, אנחנו לא נגד כל אחד שחשוב מה שבא לו, אבל מצד אמת אין הבדל, כי כבר פה בעולם הזה יש את כל העניינים כולם, ושילום השכר הוא פה בעולם הזה, רבי נחמן אומר, ולא תבוא עליו השמש, אל תעשה את המצוות בגין ביד שמשו. דיינו לקבל את השכר אחרי מותך, ביומו תיתן לשכרו. השכר תקבל אותו עוד שאתה חי. אני אסביר פה עכשיו את המהות של העניין.
הכוונה היא שבעצם, רבי נחמן אומר כזה דבר, רבי נחמן אומר, כיוון שמת אדם, נעשה חופשי מן התורה ומן המצוות. רבי נחמן אומר, ברגע שבן אדם מת, נעשה חופשי, הוא מתחיל לחפש אוצרות באמצעות התורה והמצוות. זאת אומרת שכל בן אדם ובן אדם יכול לחפש אוצרות לפי כמות המצוות והמעשים טובים שהוא עשה. אבל רבי נחמן אומר, שאצל כולם נגמר להם בשלב כלשהו היכולת לחפש. נותנים לך, יש לך סכין לחפש, תחפש, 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 אוקיי, סיימת, נגמרו לך הנרות. כל מצווה שאתה עושה יש בנר, היא נותנת לך נר. ובשלב כלשהו בעצם נגמר לך הנרות לחיפוש. אבל אם אתה צדיק אמיתי, אז אף פעם לא נגמרים לך הנרות של החיפושים, ואתה בעצם יכול לחפש לנצח מה שאתה רוצה. עכשיו, הדברים האלה, הם מתרחשים פה בעולם הזה. פה בעולם הזה בעצם, הכוונה היא כל אחד ואחד יש לו שכר, בעצם מדובר על החוויות הרוחניות של האדם. ומה זה מגדל? אני תכף נחבר פה את הכל. מה זה מגדל? מגדל הכוונה שכל. רבי נחמן אומר, הר, הר זה שכל, ההר הגדול. הר פירושו שכל, פירושו תובנה. ובאו אל מגדל אחד, הכוונה הגיעו לשכל מסוים, שכל מאוד גדול. ועלו אל המגדל, והנשר זה השופט שיש שם באותו שכל, כאילו הכוונה שכל העוד יותר גדול שנמצא שם במגדל, כי הנשר נמצא על המגדל. בשורה התחתונה רבי נחמן בעצם מנסה לדבר על בחינת התחדשות שיש לכל אחד ואחד בעולם, כי השכר של האדם זה ההתחדשות. זאת אומרת, ככל שבן אדם מתחדש יותר, הוא חווה יותר התחדשות, זה בעצם השכר שלו, עד כמה התחדשות אתה חווה בעולם. עכשיו, רבי נחמן אמר, כל הצדיקים בעולם הגיעו למה שהגיעו, וזהו, ולא התקדמו אותי. הוא אמר, אבל אני עולה מדרגה לדרגה. עכשיו, מה שרבי נחמן בעצם בא להגיד פה, הלכו אנשים בספינות הרבה על הים, זאת אומרת, אנשים חיים בתוך גוף גשמי, איזה ים, העולם הזה אפשר לקרוא לו ים, אפשר לקרוא לזה ים החוכמה, כוונה נמצאים פה, הרבה אנשים נמצאים בתוך ספינות על הים, שזה בעצם הרבה תודעות נמצאים בעולם שלנו, ובא רוח סערה ושיבר את הספינות ואנשים ניצלו. פה רבי נחמן אומר, אנחנו עכשיו נשפוט את הדרגה הרוחנית של האנשים האלה מהצד של הנשמה, והאנשים ניצלו. מה זאת אומרת האנשים ניצלו? רבי נחמן אומר, אנחנו, האיש, האדם, הוא לא הגוף שלו, האדם הוא התודעה, הנשמה שחובה את המציאות, זה האדם. והרוח שערה בא איזה משהו ושבר את הספינות, והאנשים ניצלו. זאת אומרת שכביכול אנשים מגיעים לאיזה שכל. אני אתן עוד איזה נקודה. רבי נחמן אומר, לעתיד שעבר משיח, אז מי שלא מקורב אליי, ייתנו לו יין לך, ייתנו לו יין לשתות, יעבדו עליו עם יין מזויף. ויגידו לו, הנה, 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 כמו, ואז הוא יתלהב מהסיפור הזה, כמו נגיד הננחים. הם אומרים, נא, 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 נחמן אומן. עכשיו, הם בטוחים שזה השיר שיתגלה לעתיד לבוא, כן? אין להם שום קשר, שום חיבור למציאות. אבל הם מתלהבים מאוד מהשיר הזה, זה מה שנקרא יין מזויף. הם מלמלים מילים, הם חושבים שזה הגאולה. זה שכל מצומצם. עכשיו, זה בעצם המאכלים והמשקאות והמלבושים וכל מה שהם צריכים, מה שהם כל טוב וכל התענוגים שבעולם. למה אני מחדד את הנושא הזה? קודם כל, מכמה סיבות. דבר ראשון, צריך להבין שכל הנושא של שילום השכר הוא פה בעולם הזה ממש. פה בעולם הזה בזמן אמת. אנחנו לא, האלוהים לא משלם בצ'קים דחויים, הוא משלם במזומן בזמן אמת. תוך כדי שאתה מבצע את הפעולה, משלמים לך. רמת הדבקות שלך זה עצמו השכר והעונש שלך, זה דבר ראשון. דבר שני שצריך להבין, שלמרות שמצאו שם את כל המאכלים והמשקאות והמלבושים, היה שם כל טוב וכל התענוגים שבעולם, אף על פי כן, הכל שם היה מזויף. למה מזויף? כי גם בסיפור על אבדת בת מלך, גם כאן מסופר שאת בת המלך לקחו לאותו מלך רשע, והיה שם את כל התענוגים, את כל השעשועים, את כל הדברים וכו' וכו', אבל היא אמרה לו, המקום הזה הוא לא טוב, למרות שהיה שם את כל הדברים, המקום הזה לא היה טוב אמיתי. ולמה אני מחדד את זה? כי הקבצן העיוור לא נשאר שם במקום הזה. הקבצן העיוור הלך עם אלוהים בכבודו ובעצמו. הנשר זה כביכול השכל של אלוהים. ובהמשך הסיפור, הנשר אמר לקבצן, אמר לו, תקשיב, אתה תבוא איתי. עכשיו, אם אלוהים אמר לך, תבוא איתי,
אז זאת אומרת שאיפה שאלוהים לא נמצא, זה נקרא גיהנום. כי יש, כי הדתיים, לדוגמה, מפנטזים בפנטזיה שהם הגיעו לגן עדן, ושיהיה להם שם כל טור ותענוגים וסיפורים ועניינים. כן, תענוגים רוחניים כאלה ואחרים. אבל דבר אחד, ובאמת בסוף הם יקבלו את זה, כן? הוא אומר להם, שובו לצורך שלכם, אין בעיה. כל מה שאתם רוצים תקבלו, מה שאתה רוצה תקבל? שזה בעצם נותנים לבן אדם את מה שהוא מתאווה, אוקיי? אנשים רודפים אחרי תאוות, נותנים להם את מה שהם מתאווים, אבל מה לא נותנים להם? את מה שהקבצן, את מה שהנשר אמר לקבצן, אמר לו, ואתה בוא תהיה יחד איתי, אתה אל תלך איתם, אתה תהיה איתי, מה הכוונה? עכשיו, רבי נחמן אומר, שלמות יש רק לה, כי אתה כמוני ממש, זה מה שאמר לו הנשר לקבצן. כי רבי נחמן אומר, שלמות יש רק להשם יתברך, ובלעדיו כולם חסרים. ומי שנכלל בו הוא יש לו שלמות, רק מי שנכלל בין סוף רק הוא יש לו שלמות. זאת אומרת, יכול להיות לך כל המאכלים והמשקעות, המלבושים וכל התענוגות, ותחזור על האוצרות שלך ותחזור לגוף שלך, מה שאתה רוצה תקבל. אבל הנשר אומר לך, אתה תחזור לגוף שלך, אתה תחזור לספינה, אתה תישאר שם. אבל אם אתה הקבצן העיוור, אתה בוא עמדי, אתה תקבל את החיים הטובים באמת. הם יקבלו את הגן עדן המזויף שלהם. שעכשיו שזה גן עדן, אנחנו לא נגדם. אבל מצד האמת, זה לא באמת אוצרות. כי אם הנשר אומר לך, אתה בוא איתי, כי אני יש לי חיים טובים באמת, אז מי שלא נמצא עם הנשר בעצם לא חי חיים טובים באמת. זה בעצם שתי הדגשות שיש כאן. הדגשה ראשונה שצריך להבין, שכל הסיפור הזה של הלכו בספינות והשתברו הספינות וכל הדברים האלה, כביכול רבי נחמן עשה את זה כאילו כאנלוגיה שמתו והגיעו לבית דין שמעלה וחזרו, ואז אמר להם תקום בתחיית המתים וכו' וכו'. אבל כל הדברים האלה זה אנלוגיות על דברים שבעצם קורים פה בעולם הזה. זאת אומרת, עד כמה שכר יש לאדם בעולם הזה מצד הנשמה שלו. זה הכוונה שמצד האנשים שהם עלו למגדל, שהם מקבלים איזה שכל, מה יש להם, איזה סוגי הנאות יש להם. עכשיו, הדבר אחד צריך להבין שכל הסיפור הזה זה בעצם רלוונטי בעולם הזה. דבר שני שצריך להבין, שכל התענוגות והשעשועים, מה שהיה להם, ובסוף הוא אומר להם, חזרו לכם אל האוצרות שלכם, מה שאתם קוראים לזה אוצרות, כן? תחזרו לאוצרות שלכם, זה הכל מזויף. למה זה הכל מזויף? כי לקבצן הוא אמר, אתה תבוא איתי, ורק הקבצן חי חיים טובים באמת. מה הקבצן אמר להם? אמר להם שיהיה לכם חיים ארוכים כמו שלי, הקבצן השני אמר שיהיה לכם חיים טובים. כי רק הקבצן, רק הוא חי חיים טובים באמת. כל השאר זה סתם, זה רק נראה שהם חיים חיים טובים. אבל באמת זה לא, זה בדיוק כמו שהבת מלכה אמרה למשנה למלך, אמרה לו, המקום הזה הוא לא טוב, למרות שנראה שיש פה אוכל ומשרתים ושירים וכו' וכו', אבל המקום הזה הוא לא טוב אמיתי. ועכשיו בעצם יסופר פה העניין. עכשיו העניין, חלק ממהות העניין, זה בעצם הגדרת הזהות של האני של האדם. מה הכוונה? הקבצן העיוור, מה היה העניין של הקבצן העיוור? הקבצן העיוור פשוט הייתה לו הגדרת, הייתה לו חוויית אני יותר טובה משל כולם, יותר פנימית משל כולם. ובואו נקרא את הסיפור. אנו ואמרו, שכל אחד יספר מעשה ישנה, מה שהוא זוכר בזיכרון הראשון. מה הכוונה? אמרו, כל אחד יספר מה הדבר הכי ראשון שהוא זוכר אותו. היינו, מה שהוא זוכר מעת שהתחיל אצלו הזיכרון. כל אחד שספר מה הדבר הראשון שהוא זוכר, כמו מה הזיכרון הראשון שלך. עכשיו, וכולם התחילו לספר סיפורים, שבעצם, נגיד, אליסה בארץ הפלאות, שהשתנה הגוף שלה, והיא אמרה, מי אני? היא לא ידעה מי, כן? עכשיו, אז הרבה פעמים שואלים, אבל בכל זאת היא ידעה שהיא אותה אחת. למה? כי היה לה זיכרון, היא זכרה שהיא פעם הייתה מישהי אחרת. זאת אומרת, הזיכרון הוא בעצם החוויה שמחברת את הרצף של כל האירועים שמתרחשים עם האני של האדם. זאת אומרת, כשאדם זוכר את עצמו בגיל 10 נגיד, או בגיל 3, או בגיל שנה נגיד, הוא בעצם אומר אני. אבל למה זה אתה? זה לא אתה, אתה מישהו אחר. למה אתה מדבר על מישהו אחר שהיה בגיל שנה, אתה אומר זה אני?
כי יש לך זיכרון, כי אתה חווה את מה שקרה אז. זאת אומרת, הזיכרון מחבר את רצף התודעה של האנשים. ואצל הקבצן העיוור, רצף התודעה שלו היה לפני שהוא היה. רצף התודעה שלו היה לפני הזמן, לפני המקום. זאת אומרת, רצף התודעה שלו היה מחובר לאלוהים בעצמו. כי אלוהים פירושו, מה זה אלוהים? אלוהים פירושו מה שיש לפני הגדרת האני. זאת אומרת, יש אני ולא אני, כאילו ברמת הנשמה, ויש מה יש לפני האני. לפני שיש אני ולא אני, מה יש לפני ולא אני. אם ניקח את כל התודעות בעולם, כולל אני וכולל כל מה שלא אני, ונחבר אותם לישות אחת, מה נקבל? נקבל דבר, לא מוגדר. האם, אם ניקח את כל התודעות, את כל מה שהוא אני ואת כל מה שהוא לא אני, ונחבר אותו, האם זה יהיה אני? לא. האם זה יהיה לא אני? גם לא. אז מה זה יהיה? לא מוגדר, זה יהיה כלום. זה לא אני ולא לא אני. אם זה לא אני וזה לא לא אני, אז זה כלום. זה מה שנקרא, אני זוכר ולא כלום. זאת אומרת, הוא היה מחובר למה שהוא היה עוד לפני שהוא היה. בכל מקרה, אז עשו שם תחרות, אני אומר שכל אחד מספר מעשה שנה מה שהוא זוכר מזיכרון הראשון, והוא שם זקנים ונערים, והיו מכבדים את הזקן הגדול שביניהם שיספר בתחילה. עכשיו, זקן, מה הכוונה זקן? פה מדובר שהיו שם כמה זקנים. ומה הכוונה זקנים? זקנים הכוונה אנשים שנחשבים חשובים. רבי נחמן פה בעצם מדבר איתך על, על החשיבות, איך שזה עובד. כי פה רבי נחמן בעצם מסביר שאלה שבעצם כיבדת אותם, שהם זקנים ושהם כאילו חכמים, הם הכי לא חכמים. והוא, שהוא הכי קבצן, הכי עיוור, הכי ינוק, כי פה בדיוק זה הפוך בכלל. פה יגידו, הוא צעיר, הוא לא מבין שום דבר. הוא דווקא, יש לו זיכרון יותר גדול משל כולם. זאת אומרת, רבי נחמן מנסה להראות לך איך העולם הזה הפוך. הכל פה הפוך. הקבצן הוא הכי עשיר. כי המדינה של העשירות נתנה אישור לקבצן החירש שהוא חי חיים יותר טובים מהם. העיוור הוא בכלל לא עיוור, הוא רואה יותר טוב ממך. אתה עיוור, אז אתה לא אתה בחושך. לכן אתה חושב שהוא עיוור, כי הוא לא רואה את הטמטום שלך. אתה עיוור, אתה לא רואה את הטוב. כשיש טוב בעולם, אף אחד לא רואה את הטוב, ורק מישהו אחד רואה את הטוב, אז אומרים הוא עיוור, הוא לא רואה את הרע. לא, לא שהוא לא רואה את הרע, אתה עיוור ואתה לא רואה את הטוב, זה בכלל הפוך. ופה גם רבי נחמן מנסה להסביר לך את ההיפוך של הנושא של, של הזקנה והצעירות. הוא אומר, אל תחשוב שאלה שנראים לך זקנים, אלה שנראים לך מה שכתוב, שאל זקניך ויאמרו לך, אל תחשוב שהזקנים האלה הם כל כך חכמים, כי הזקנים האלה הם נפערים מדעת. הזקנים הם מה שנקרא זקנים בסדרה אחרא, הם זקנים בגיל, אבל בשכל הם לא זקנים, הם מאוד זקנים. זאת אומרת, הם לא באמת צעירים, הם לא צעירים כמו הקבצן שאמר אני עוד לא נולדתי, הם זקנים, הם חיים בתוך ממד הזמן, בתוך... כמו נגיד לדוגמה, נגיד יש רבנים גדולים שמשבחים אותם, תראה כמה הוא יודע, תראה כמה הוא למד. זה ביזוי, זה גנות. למה זה גנות? כי זה כאילו, תראה כמה טיפש הוא. הוא כל כך הרבה שנים למד, והוא עדיין נשאר בטיפשות שלו, הוא עדיין חושב שהתורה נכונה. כאילו זה ביזוי בכלל. זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד העם היהודי משבחים, תראה כמה זמן העם היהודי קיים. תראה איך הוא שרד. אבל גם הג'וקים שורדים הרבה זמן. למה? כי הם חיה כל כך נחותה שהיא שורדת הרבה זמן. כמו נגיד לדוגמה, משוגעים בבית משוגעים. נגיד שיש משוגעים בבית משוגעים ובא רופא לרפא אותם. אז הרופא מתחיל לרפא אותם. מי נשאר אחרון בבית המשוגעים? הכי חכם או הכי טיפש? הכי טיפש, זה שלא הצליח לצאת מהבית משוגעים, הוא בעצם הכי טיפש. עכשיו, היהודים אומרים, תראה, התורה שלנו שרדה המון זמן. למה שרד המון זמן? כי אתה כל כך טיפש, שלא הבנת שאתה טוען, לכן שרדת כל כך המון זמן. זה בדיוק הפוך, הזקנה שלך, היא לא מעידה על חוכמה, הזקנה מעידה על טמטום. זה שאתה המון זמן נשאר עם ה... זה שהתורה שלך היא לא השתנתה 3,000 שנה, אז ראש אתה טיפש מאוד גדול, כי המשוגע בבית המשוגעים גם הם לא משתנים. הוא, ככל שאתה יותר טיפש, ככה אתה פחות משתנה. ובעצם פה רבי נחמן הופך את הנושא של הזקנים ושל הצעירים, בדיוק הופך את הנושא. והיו מכבדים את הזקן הגדול שביניהם שיספר בתחילה, ואז אמרו, בוא נלך לרב הגדול ביותר, בוא שיספר לנו מה הוא זוכר. ענה ואמר, מה אספר לכם? אני זוכר גם כשחתכו את התפוח מהענף. אני זוכר שחתכו את התפוח מהענף. ולא ידע שום אחד מה הוא אומר. אף אחד לא הבין מה הוא אומר. היו שם חכמים ואמרו, בוודאי, זאת היא מעשה שנה מאוד. זאת היא מעשה שנה מאוד. עכשיו כמובן שהחכמים האלה לא באמת היו חכמים. כי הם אומרים, זאת היא מעשה שנה מאוד. זה נקרא מעשה שנה מאוד. הוא עדיין חשב שהוא זה הגוף שלו. מה זה נקרא?
אני זוכר שחתכו את התפוח מהענף. הכוונה הוא זוכר שחתכו את חבל הטבור. תכף יוסבר פה הפירוש. עכשיו, היו שם חכמים, ואמרו בוודאי, זאת עם הצל שלנו. עכשיו, מה זאת אומרת, היו שם חכמים? הכוונה, היו שם אנשים שנחשבים לחכמים, לא באמת חכמים, למה לא באמת חכמים? כי הכסיל הזה, כי הכסיל הזה שאמר, אני זוכר שחתכו את התפוח מהענף, הוא פסיכי, למה הוא פסיכי? כי הוא הזדהה עם הגוף שלו, הוא עדיין חשב שהוא זה הגוף שלו. זה הכל הגדרת הזהות העצמית, עם מי אתה מזדהה, מה אתה זוכר, מה הזיכרון הראשון שלך? ואמרו, בוודאי זאת עם מעשה שלה מאוד, וכיבדו את השני שספר, אז אמרו לשני לספר הטענה השני שלא היה זקן כמו הראשון, זאת עם מעשה שנה? זה סיפור ישן? זאת המעשה, אני זוכר גם כן, אבל אני זוכר גם כן כשהיה הנר דולק. ענו ואמרו שם, זאת עם מעשה ביותר, שנה ביותר מהראשונה. הפלא אצלם, שזה השני שהוא יניק מהראשון, שהוא צעיר יותר מהראשון, וזוכר מעשה שנה יותר מהראשון. זאת אומרת, השני סיפר שהוא זוכר משהו יותר לפני, תכף יוסברו כל העניינים. אבל מה שרבי נחמן פה מחדד עוד פעם, תבין, שים לב לפלא, שככל שהוא היה יותר צעיר, ככה בעצם הוא היה יותר זקן אמיתי, בעצם הוא זכר יותר, הוא הבין יותר. ככל שאתה יותר בהתחדשות, ככה אתה מחובר יותר לנקודת ההתחלה. וכיבדו את השלישי שספר, ענה השלישי ואמר שהיה צעיר עוד יותר. אני זוכר כשהתחיל בניין הפרי, דהיינו כשהתחיל להתרקם הפרי, ענו ואמרו, זאת מעשה שנה ביותר. הרביעי שהיה עוד יותר צעיר אמר, אני זוכר גם כשהוליכו את הגרעין לנטוע את הפרי. החמישי שהיה עוד יותר צעיר אמר, אני זוכר את החכמים שהיו חושבים ומציעים את הגרעין. ענה השישי שהיה עוד יותר צעיר, שהוא זוכר את הטעם של הפרי קודם שנכנס הטעם בתוך הפרי. השביעי אמר שהוא זוכר גם את הריח של הפרי קודם שנכנס לפרי. השמיני אמר שהוא זוכר את המראה של הפרי לפני שנמשך אל הפרי. ואני, היינו הקבצן העיוור, אני הייתי אז תינוק לגמרי, ממש תינוק כזה, ילד קטן, מה הוא מבין? חוכמת הילד בזויה, מה הילד הזה מבין? הוא לא משום דבר. והייתי גם כן שם, ועניתי ואמרתי להם, אני זוכר את כל המעשיות האלה, ואני זוכר ולא כלום. ואני זוכר שום דבר. ענו ואמרו, זאת עם מעשה שנה מאוד יותר מכולה. נאמר להם, אני זוכר את מה שהיה לפני כל מה שהיה. זה כמו אנשים, והיה חידוש גדול אצלם שהתינוק זוכר יותר מכולה. עכשיו שימו לב לעניין, זה כמו אנשים, נגיד בימינו אנו, שעושים שחזור גלגולים. מה היית בגלגול הקודם? מה, ונניח, למה עושים שחזור גלגולים? אתה לא רוצה לדעת מה הייתי, ומה היית בגלגול לפניו? ומה היית בגלגול לפני 10,000 שנה? והיית מה היית בגלגול לפני מיליון שנה? אבל אף אחד לא יכול לדעת מה היית לפני שהיית. נניח שעכשיו יעשו לך שחזור גלגולים ויגיעו לגלגול הראשון. אוקיי, ומה היית לפני כן? זה לא נגמר אף פעם, אין לזה שום משמעות לסיפור השחזור הגלגולים הזה. השחזור גלגולים האמיתי זה שתבין מי אתה באמת, שתבין מה היית לפני מי שהיית. הבן מלך שירד במלוכה, גם הוא עשה שחזור הגלגולים. אבל שחזור הגלגולים האמיתי פירושו, שתבין שאתה המלך, זה נקרא שחזור גלגולים, שתחזור למה שהיית לפני, שתחזור למה שרבי נחמן אומר, האהבה שבדעת, שתאהב את עצמך עם הבריאה, כפי שהבורא אהב את הבריאה לפני שהוא ברא אותה. זה נקרא שחזור גלגולים. שאתה תצליח להתחבר למציאות, מהפרספקטיבה של לפני שהיה משהו בכלל. זה שחזור גלגולים אמיתי. זה נקרא, אני זוכר עליו כלום. מה הכוונה אני זוכר עליו כלום? אני זוכר את מה שהיה עוד לפני שהייתי מוגדר בכלל. זה נקרא, אני זוכר עליו כלום. והיה חידוש גדול אצלם שהתינוק זוכר אותם לכולם. רבי נחמן פה מחדד ואומר את החידוש הגדול שהתינוק זוכר אותם לכולם. כי יש, תמיד אומרים, אנחנו, היהודים, יש לנו כבר דרך 3,000 שנה. רבי נחמן בא ואומר, אני מוליך אותם בדרך חדשה. ואז מזלזלים, אומרים, זה דרך חדשה. וכולי וכולי, ואין מזה כל מיני פירושים, אוקיי? אבל בשורה התחתונה, זה שמישהו הוא זקן, זה שהוא הולך בדרך הזאת 3,000 שנה, זה לא אומר שדרך הזאת נכונה. יכול להיות שהוא כבר 3,000 שנה, עושה את אותו טעות. הוא משובש, הוא 3,000 שנה תוכן מים, והוא כל כך טיפש שהוא 3,000 שנה עוד לא קלט שהוא תוכן מים. אבל דווקא החידוש, דווקא ההוא, שאומר לך הפוך בכלל, יכול להיות, לא מוכרח, אבל צריך לבדוק את זה. אבל יכול להיות שהוא זוכר יותר מכולם, שהוא מוליך אותך בדרך הראשונה, ראשונה, ראשונה, ראשונה.
בדרך שלפני כל הדרכים. מה זה דרך שלפני כל הדרכים? בדרך של האין סוף, בדרך שלפני הצמצומים, בשכל שלפני. בתוך כך בא נשר גדול ודפק על המגדל. אז כפי שאמרנו, מגדל פירושו שכל גדול, ההר גדול, הר זה שכל, מגדל זה שכל. אז בא נשר גדול, גם נשר זה סוג של שכל, נשר אדם מוחה, הנשר זה המוח, בא שכל מאוד גדול, שלצורך העניין הנשר הגדול, פה באנלוגיה לנו זה בעצם נקרא עתיק הסתימה. עתיק הסתימה הכוונה אלוהים מלפני בריאת העולם, זה נקרא עתיק הסתימה, יש עריך אנפין, ויש עתיק הסתימה, ועתיק הסתימה הכוונה מה שנמצא מעל הזמן ומעל המקום. בא נשר גדול ודפק על המגדל ואמר להם, חידלו עוד מלהיות עניים, תפסיקו להיות עניים, שובו אל האוצרות שלכם והיו משתמשים באוצרות שלכם, שזה בעצם הבחינה של שילום השכר. שילום השכר, קבלת השכר, שכל אחד ואחד מקבל שכר לפי מה שהוא יתאמץ. שמה זה אומר בפועל? הכוונה היא שכל אחד ואחד מרגיש טוב לפי רמת האחדות שלו עם הבורא. זה הכוונה שילום השכר. ואמר להם שיצאו מן המגדל כדרך זקנות. אמר להם, טוב, עכשיו תצאו אחד אחד החוץ כדרך הזקנות שלכם, שכל מי שזקן יותר יצא תחילה, מי שיותר זקן שיצא ראשון. והוציא את כולם מן המגדל, והוציא תחילה את התינוק הנ"ל. את מי הוא הוציא ראשון? הוא לא הוציא ראשון את ההוא שחשבו שהוא הכי מבוגר, אלא הוא הוציא ראשון את ההוא שהוא באמת היה הכי זקן. מי היה הכי זקן? ההוא שהוא היה הכי צעיר, הקבצן העיוור, שהוא חי חיים ארוכים ארוכים ארוכים. הוא היה בעצם הכי זקן. ולמה הוא חי חיים ארוכים? מה גרם? למה איך זה שהוא חי חיים ארוכים יותר מכולם? כי הוא זכר ולא כלום. ואני זוכר ולא כלום. אני זוכר, אני מחובר ללא כלום. אני מחובר למה שהיה לפני כל מה שהיה. כאשר האדם מחובר לאחדות של המציאות, לחוסר הגדרה של המציאות, אלוהים פירושו החוסר הגדרה. זה נקרא אלוהים. למרות שצריך לזכור שגם כאשר אנחנו מגדירים אותו, שגם כאשר אנחנו אומרים שהוא חוסר הגדרה, זה גם כן הגדרה. גם לומר על אלוהים שהוא חוסר הגדרה, זה גם כן נקרא הגדרה. אבל אף על פי כן, ביחס אלינו שאנחנו צמצומים ונפרדות, אז אם תיקח את כל המקומות ותחבר אותם למקום אחד, ותיקח את כל הזמנים ותחבר אותם לזמן אחד, ועכשיו תיקח את אותו נקודה של זמן שיש בה את כל הזמנים, ואת אותו נקודה של מקום שיש בה את כל הנקודות, ותחבר אותם לישות אחת, מה קיבלנו? קיבלנו ישות חסרת כל הגדרה, ישות שאפילו הגדרת זמן ומקום אין שם. זה נקרא אני זוכר ולא כלום. הלא כלום פירושו הכל. אם תיקח את כל המקומות, את כל המקומות שקיימים, שהיו, שיהיו, התיאורטיים, כל המקומות, כל היקומים המקבילים, קח את הכל, קח את כל הזמנים, את כל האירועים שהיה מביא, קח את הכל, תדחס את הכל לנקודה אחת, שבה המקום והזמן יהיו ישות אחת, מה תקבל? תקבל שום דבר, תקבל כלום, תקבל ולא כלום. ובאותו הקשר מסופר שאחרי הסיפור הזה, רבי נחמן פגש את רבי נתן, התלמיד שלו, אמר לו, איך אתה רואה אותי? מה אתה חושב עליי? אז הוא אמר לו, רבי נתן אמר לו, אני חושב שאתה ולא כלום, אני חושב שאתה כלום. אז רבי נחמן אמר לו, לא רק אני כלום, גם אתה כלום. מה זאת אומרת? זאת אומרת שרבי נחמן בעצם בא להגיד לו, תבין, בן אדם שמבין שהוא כלום, הוא אומר שהוא חושב שגם אתה כלום. כי להבין שאתה כלום, מה שהסברתי, להבין שאתה, להיכלל במחויב המציאות, פירושו להבין שהכל זה מחויב המציאות. רק אם אתה מבין שהכל טוב, רק אז אתה מבין שגם אתה טוב. אתה לא יכול להגיד, אני צדיק אמיתי, אבל כולם רשעים. אין דבר כזה. כי צדיק אמיתי זה רק אלוהים. ורק אם אתה מתבטא לאלוהים, ואיך אתה מתבטא לאלוהים? רק אם אתה מבין שהכל אחד, ואם הכל אחד, אז כולם מבוטלים לאלוהים, אז כולם צדיקים לצורך העניין. לכן, אלה שאומרים שהם צדיקים ושאחרים רשעים, הם משקרים. למה משקרים? כי הם עדיין בנפרדות. כי כדי להיות צדיק אמיתי, אתה חייב להיות מבוטל לאין סוף. ולהיות מבוטל לאין סוף, זה על ידי שאתה מבין את מה שהיה לפני שהיית. אבל מה שהיה לפני שהיית, הוא גם היה לפני מה שלא אתה. זאת אומרת, אם אתה מחובר לעצמך דרך מה שהיה לפני האני, אז גם את חברך שהוא לא אני, אתה אמור לחוות אותו לפי מה שהיה לפני הלא אני. וזה אחד. לפני האני, אז זה אחד עם הלא אני.
בשורה התחתונה, זה מדובר כמובן על על השכל של האחדות, העניין הזה. והזקן הגדול הוציא באחרונה, כי כל מי שהיה עניק יותר, היה הזקן יותר קנן, והזקן שבהם היה עניק יותר מכולם. קיצור, היה שם את הנושא ההפוך, ואמר להם, הנשר הגדול, אמר, הנשר הגדול אמר לאותם זקנים, אמר להם, אני אפרש לכם את המעשיות שסיפרו כל הנה, אני עכשיו ניתן לכם את הפירוש. זאת אומרת, השכל אומר, עכשיו אני אפתן לכם את הפירוש. בדרך אגב, הנשר היה זקן בדיוק כמו הינוקה, כי הם חיו אותו דבר. שזה נקרא המקיפים דעתי כסתימה, השכל שיש מעין הזמן. כי זה שסיפר שהוא זוכר שחתכו את התפוח מן הענף, היינו שהוא זוכר שחתכו את הברו, היינו שגם את המעשה הזאת שנעשה תכף בית ההולדה, גם את זה הוא זוכר. והשני שזוכר בשעה שהנר דולק, הוא זוכר שהיה בעיבור, שהנר דולק על ראשו, וזה שאמר שזוכר בעת שהתחיל לקום הפרי, היינו שזוכר שהתחיל להתרקם הגוף, והיינו בעת יצירת הבלה, וזה שזוכר שהוא מולכים את הדרן לנטוע את הפרי, היינו שזוכר שנמשיכה הטיפה, ואין שזוכר את החכמים שמוצאים את הדרין, היינו שזוכר שהטיפה עדיין במוח, כמו כן מוצאים את הטיפה. וזה שזוכר, ושימו לב שעד כאן בעצם מדובר על זיכרונות שהם גופניים, זאת אומרת כל אחד ואחד זכר את עצמו, חווה את עצמו כגוף. כולם חוו את עצמם כגוף, וזה שזוכר את הטעם, היינו הנפש, זאת אומרת שהאדם חווה את עצמו כנפש. וזה שזוכר את הריח, היינו הרוח, שחווה את עצמו, יש נפש רוח נשמה, הוא חווה את עצמו כרוח. וזה שזוכר את המראה, היינו הנשמה. ושימו לב שרבי נחמן לא מזכיר פה תכלי היחידה, בכמה מקומות מדבר, דע כי יש אור שהוא מעל נפש רוח נשמה. הוא לא מזכיר את הנושא של חיי היחידה, רבי נחמן לא מדבר בנושא הזה, יש נפש רוח נשמה, ומעל הנשמה יש אינסוף, לצורך העניין. אין, פעם אחת הוא מזכיר את הנושא שהוא הגיע ליחידה ליחידה, כן, אבל הרעיון הוא, והתינוק אמר שזוכר עליו כלום, כי הוא למעלה מן הכל, וזוכר אפילו משהו קודם מנפש רוח נשמה שהוא בחינת עין. זה בעצם מדובר על ההזדהות התודעתית של האדם. יש כאלה שאומרים אני הם מתכוונים לגוף, יש כאלה שכשהם אומרים אני הם מתכוונים לנפש רוח נשמה, שכל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, אחד יקרא לזה מודע, תת מודע, האני העליון, האני התחתון, הנשמה, כל אחד שיקרא לזה איך שהוא רוצה, אבל כולם עדיין מזדהים עם הצמצומים. גם בן אדם שזוכר את המראה, שכשהוא אומר עלי הוא מתכוון לנשמה שלו, הוא חווה את הנשמה שלו, זה גם כן שכל מאוד קטן. זה שכל מאוד קטן לחוות את הנשמה שלך, כי אתה עדיין מצומצם, אתה עדיין אחרי עולם האצילות ומטה. והתינוק שאמר אני זוכר ולא כלום, היינו כי הוא למעלה מן הכל. הוא מעל הנשמה, והוא זוכר אפילו משהו קודם מנפש רוח נשמה, שהוא מבחינת עין. הכוונה שהוא זוכר את האין סוף. עין פירושו בלתי מוגדר. עין פירושו השגת מה, מה שיש מעל הכל. שלכן רבי נחמן אמר שבשעת הביטול שמתבטא לך האני, כאשר אתה מחובר למה שהיה לפני כל מה שהיה, אז התודעה שלך מתבטלת לגמרי. כי אתה בעצם חווה את עצמך דרך מה שהיה לפני כל מה שהיה. לפני הכל. ואמר להם, הנשר אמר לאותם זקנים, אמר להם, חזרו אל הספינות שלכם. עכשיו, אמר להם הזה, כפי שאמרתי, הכוונה אומר להם, כי כרגע התהליכים האלה מתרחשים, כל התהליכים האלה מתרחשים כרגע, ואמר להם, חזרו אל הספינות שלכם, שהם הגופים שלכם שנשברו, כל אחד לפי מבחינתו, יש אחד שהספינה שלו זה הגוף הפיזי, ויש אחד שהספינה שלו זה התודעה שלו, כי גם הנשמה היא צמצום, גם הנשמה היא ספינה, גם הנשמה היא גוף, גם הנשמה היא גוף, היא צמצום, היא גוף, היא לבוש. שיחזרו ויבנו, אתה חזרו אליהם, בערך אותם. ולי, היינו הקבצן, העיוור, שהיה אז תינוק, שהוא מספר את כל זה, אמר הנשר הגדול, אתה בואי מי, ואז הנשר הגדול אמר לאותו קבצן, אמר לו, אבל אתה בואי איתי, שהם ילכו לביזנס שלהם, שיקבלו את העולם הבא שלהם, שילמדו תורה בישיבה, שילמדו תורה עם רבי שמעון, שילמדו תורה עם משה, מה יש שם רוצים שיעשו? אין לנו חלק איתם, אין להם חלק בעולם הרב בכלל. אתה, וגם ברובד החילוני, כן, אתה קח את הכסף שלך, מה שאתה רוצה, מה רוצה, כסף, קח כסף, מה רוצה, נשים, קח נשים, אוכל, קח אוכל, מה, פרסום, מה שאתה רוצה תיקח. תחזור על האוצרות שלך, קח, אל תהיה אני, קח את האוצרות, קבל מה שאתה רוצה. אבל אין לך חלק ב... בהנאה האמיתית, כי הנשר אמר לקבצן ואתה בוא איתי כי אתה כמותי.
הם, טוב להם איפה שהם, שישרו איפה שהם, אבל אתה בוא איתי, כי אתה כמותי, כי אתה זקן מאוד, ועדיין אתה צעיר מאוד, ועדיין לא התחלת לחיות כלל, ואף על פי כן אתה זקן מאוד, וגם אני כך, כי אני זקן, ועדיין אני צעיר וכו'. וכפי שהסברתי את, את העניין, את מהות העניין, מהות העניין, זה הבחינה שיש מעל הזמן. כי אם אתה מחובר למה שיש מעל הזמן, אז יש, בזה, אז יש לך שתי ההפכים. מצד אחד, אם אתה מעל הזמן, אז אתה יותר זקן מאשר הזמן, אתה כאילו נמצא עוד בלפני הזמן, ושזה נקרא זקן, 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 כי מה היה לפני? כי אתה כאילו נמצא עוד לפני הזמן, אתה יותר זקן מאשר הזמן, אתה נצחי עוד מלפני הזמן, כי איך שאמרנו, גם הזמן הוא לא נצחי. למה כל הזמן כולו הוא לא נצחי? כי כזמן עצמו הוא לא מחוייך למציאות, גם הזמן עצמו הוא רק אפשרות. ומצד שלי, אם אתה נמצא לפני הזמן, אז אתה עדיין לא קיים. אתה עדיין לא קיים בכלל. אז אתה גם זקן מאוד, ואתה גם עדיין אין לך שום, שום הוויה כלל. נמצא שיש לי הסכם אותו נשם גדול, שאני חי חיים ארוכים, ואתה, אני נותן לכם חיים ארוכים שלי מתנה הדרשה, ונעשה שם שמחה וחדווה גדולה ועצועה מאוד מאוד. מה שרבי נחם בעצם מסביר, שהוא הקבצן, הזקן, נתן להם את, במתנה את החיים הארוכים שלו, שכפי שהסברנו, הפשט הוא שברגע שהייתה את החתונה של שני הילדים, ברגע שהשכלים התחברו אחד עם השני, זה עצמו ההתגלות, יש בזה כמה בחינות, ואחת מהבחינות של האחדות זה ההתגלות של הקבצן, הקבצן העיוור, שזה התגלות החיים הארוכים שהאדם, רבי נחמן אומר, חיים נצחיים יש רק להשם יתברך, ומי שנכלל בו, גם הוא חי חיים נצחיים כמותו. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך שחיים נצחיים, רק השם יתברך חי חיים נצחיים. אם אתה רוצה לחיות לנצח, למה רק השם יתברך חי חיים נצחיים? כי כל דבר אחר שקיים, אפילו לנצח, הוא עדיין רק אפשרי המציאות. כל דבר שהוא אפשרי המציאות, קיומו הוא לא נצחי. אז איך יכול לחיות לנצח? רבי נחמן אומר שאם האדם משיג את כל מה שיש בעד אנושי להשיג, אז שב שכלו שכל הנקנה, אז אתה מקבל את השכל הנקנה, את השכל שיש מעל הזמן, שהוא בא לך בפחות מרגע, ואז זה נקרא תבוא את השורי מראש המנה, ואז בעצם אתה חי חיים נצחיים, המנה לשון קיום דבר. אז אתה בעצם חי חיים נצחיים כמו השם יתברך. ובזה בעצם סיימנו את המעשה ה-13, את היום, את הסיפור על היום הראשון של הקבצן העיוור, ובהמשך נמשיך את הסיפור על הקבצן החרש, ושל כולם המשך יום של חיים ארוכים וטובים באמת, שנובעים מכך שהאדם מחובר לבחינה שמעל הזמן, שבה הוא עדיין לא קיים כלל. תודה.